ערב זך וערב מבורך וערב משובח. יש מישהו בבית? בואו נראה לאן זה הולך ואיפה מגיעים, מתי מגיעים, איך מגיעים. בינתיים אנחנו כאן, השם ישמור על כולכם. ראש חודש ניסן, אנחנו עדיין בהערה של החודש הזה. אז קודם כל אני אומר ומשגר מכאן תודה גדולה לכל אלה שעמלו, עסקו, באו, הביאו, נתנו, שהשם יברך כל אחד ואחד מכם ותהיה ברכה בחודש הזה ובכל חודש וחודש, על כל מה שאנחנו עושים, על כל מה שאתם עושים, על העלייה להר ציון, שזה לא דברים שהם מה בכך, וכל האנשים, ואתה רואה שם את הגבורה הגדולה שהקדוש ברוך הוא שולח את האנשים המיוחדים שלו לעלות, להגיע בהר ציון. תברכו כל מי שהצליח להגיע או מי שרצה מאוד להגיע ונבצר ממנו. אז כל הברכות שלוחות לכם בעזרת השם, ושבאמת ניגע בדברים העמוקים שיש בחודש הזה ובכלל בזמן הזה. אנחנו עכשיו נכון, זה מה שבת שבע כותבת, שכל החברים שזכו. זכו, תדעו, אתם יודעים מה זה זכות? השורש של זכו זה מלשון זיכוך. זאת אומרת שאם אדם שיש לו זכויות, אדם שיש לו זכויות, זה אומר שהוא זיכך בחיים שלו, במהלך החיים שלו, במהלך תקופה, זיכך את הנשמה. נשמה זה מלשון שמן. נכון, נשמה, תהפכו את אותיות, זה אותיות של שמן. השמן. עכשיו, למה לא רואה תגובות? רגע, נכון, אני עכשיו רואה, לא? למה לא רואים תגובות? שנייה. אז הזיכוך, הרי האדם אומרים שהנשמה זה אותיות השמן. עכשיו, אז בשביל להגיע לשמן, אתה צריך לזכך אותו. הרי השמן בטבע מופיע בעלה, מופיע בזית, מופיע בכל, בהרבה דברים בטבע שמהם מוציאים את השמן. אפילו בגרעינים, אתה אומר, גרעין קטן של חמניה, אם אתה צובר אותם, בהליך מיוחד אתה הופך אותם לשמן. ועם ישראל משול לזית. עכשיו תראו, אני נוגע בזית, וחשוב שתדעו הרבה דברים בנושא שמן הזית ובנושא של הזית עצמו. הזית הוא אחד מהפירות של ארץ ישראל שהיא התברכה בהם. הברכה שיש בעץ הזית זה בגלל שעם ישראל קשור בכל אחד ואחד מהדברים האלה של פירותיה המשובחים. זאת אומרת, ויש לזה צדיק התמר יפרח. התמר, זאת אומרת, הוא קשור לצדיק. בניך כשתילי זיתים סביב שולחניך. זאת אומרת, יש כל פרי כזה מלא מצוות קרימון. כל פרי של ארץ ישראל יש בו את האיכות שהוא קשורה למעשים רגילים שאנחנו בעצם התרגלנו, חושבים שאורגלנו בהם. אז רוצה להגיד לכם שבארץ ישראל הקודמת, לא של מנידת ישראל, תמיד הייתה כאן ארץ ישראל, ותמיד היו במשאבים שהם שירתו או שימשו את, לפחות את התושבים שגרו בה. וזה לא פלסטיני כמו שחושבים, היו פה תמיד יהודים, תמיד היו פה, נכון שהוגלו, נכון שזה, אבל היו פה במהלך הדורות תמיד ישבו את המקום בצורה זו או אחרת מארץ ישראל. עכשיו, וכשארץ ישראל הייתה בשיא פריחתה, אז שתדעו שאחד מענפי היצוא הגדולים שהם יצאו באוניות, לא יצאו הייטק, יצאו ארבעה או חמישה דברים מרכזיים. הראשון בהם היה המלח. השני בהם היה
הגפן, היין, יין של ארץ ישראל, אין שני לו בעולם, תמיד היה משובח, תמיד האדמה הזאת יודעה להוציא את הענבים, ואנשים ידעו להפוך את מיוחד פרי הגפן ליין או לגפנים, לענבים משובחים ביותר. הדבר השלישי זה היה שמן הזית. שמן הזית לא סתם מופיע בבית המקדש, שבו חג שלם נסוך על שמן הזית. זאת אומרת, כל החג הזה הוא על הדלקה בשמן זית, וכל החג הזה מדבר על זאת אומרת, שכמובן שבשמן הזית, הרי אנחנו, עם ישראל, מדומה לזיתים. שתילי זיתים. עכשיו, הזית זה העץ הכי חזק בעולם. הוא יכול להיות חזק לפגעי הטבע, אבל הוא לא יכול להיות חזק לרשעות הגדולה של האילומינצים והבבונים שפועלים בידי כל השלטון שנמצא כאן. ואני כל הזמן שם בכותרת, השתיקה של כל העם הזה היא הרוצח השקט, היא השואה, היא העיבוד הבנים, עיבוד כל הערכים, זה השתיקה. עם ישראל נענש פעם אחרי פעם, כולל החטא הכי גדול שלו. החטא הכי גדול שלו היה חטא העגל. אתם יודעים למה? הוא לא השתתף בו. הוא לא השתתף. מעטים השתתפו. על מה הוא נענש? על זה שהוא לא מחה. היא המחאה, או קרי סלש שתיקה. שתיקה. כשאתה יודע ששולחים חיילים למוות, שהרמטכ"ל וראש הממשלה והשמאל והימין הם שקר, ואתה לא צורח את זה, אפילו שכל הבניין והשכונה והמשפחה שלך והבנים שלך והבנות שלך אומרים לך שאתה הזיה מהלכת, שאתה משוגע וצריך כדורים צהובים, ירוקים או אדום צהוב, תדע לך שהקדוש ברוך הוא עושה לך בחינת זיכוך. הזיכוך זה אותו זיכוך של אותו שמן. מהו הזיכוך של השמן? אם אתה מסוגל לעמוד מול המראה, לראות אמת ולצרוח אותה. איך אתה צורח את האמת? אתה, הרי אם אתה אבא או אמא, אז הבן שלך חייב לשמוע לך. זאת אומרת, אם הבן שלך או הבת שלך לא שומעים לך, אין לך בנים. לא גידלת סטטיסטיקה. גידלתם סטטיסטיקה. אם הבן שלך לא אומר אמן אחרי אבא שלו, אין לו כיבוד אב, או אותו דבר הבת או הבן לאמא, שאומרת לו, ילד תיזהר, זריקות זה הורג. אומר לה, תשתגעת? איך שהוא אמר לה, תשתגעת? ויש פה מיליון כאלה שאמרו להורים שלהם שהם השתגעו. לך יש כיבוד הורים שלך, אם יש לך הורים. זאת אומרת, אתה חובתך להזהיר אותם. אבא, אמא, זריקות זה הורג. חדשות בטלוויזיה זה הורג. וחייבים למחות. הם אמרו שהשתגעת, הם אמרו, אתה כבר לא הבן שלנו, קח את הפקלאות שלך ואל תהיה שם. כי הקדוש ברוך הוא רוצה לברר בתקופה הזאת מי מחזיק את האמת או מי רוצה עכשיו טיסה לדובאי ולבודאי ולבודה. אם הבנים של העם הזה רקדו במסיבה, בשמחת תורה, שיש שם פסל של בודה, אל תצפו מבורא עולם שירחם עליהם, אבל בכל זאת הוא ריחם עליהם. עכשיו, כל הדברים האלה צריכים כבר לעורר את האנשים. נכנסת לחודש ניסן אחרי שגמרת את הדר. אתה עכשיו בראשית החודש. אני אומר, תשמע, באים כמה עשרות אנשים, מאות אנשים, לא משנה, באים ועולים להר ציון, עושים מאמץ, מגיעים. עכשיו, אני, החיים, רוצה רק לזכות אתכם. אין לי שום עניין, שום דבר של דבר שחוץ מאשר לזכות שיגיעו להגיע לדוד המלך. אני נמצא עשרות שנים במקום הזה, אני יודע את הכוח שלו, אני יודע את היכולות של המקום הזה לעשות שינוי בכל העולם. אם תפתחו את כל סידורי התפילות, ותפתחו את אפילו ברכות המזון, בכל מקום חשוב, וברכת המזון היא התיקון הכי גדול של העולם.
בכל מקום חשוב שיש בו תפילה, כתוב הר ציון. עכשיו, אנשים, בגלל שהם מונדסי מוחות, בגלל שהם בטרפת, בעיבוד ערכים, בכל מה שאתם רואים סביבכם, זאת אומרת, הם לא יודעים מה זה הערך של המקום הזה. יש אחד בעולם, קצת לא שגרתי, קוראים לו חיים עיקר, צועק, אומר, מזמין, משקיע, אומר, תעלו להר ציון, תעשו פה את הסעודה של דוד המלך, כי אין אף אחד אחר שעושה את זה. מה אתם חושבים? מתוך 7 ומשהו מיליארד אנשים, יש 100 אנשים, 200 אנשים, שעולים להר ציון? היו צריכים להיות שם מיליונים, וזה מה שיהיה בגאולה. אבל מי שרוצה להיות בגאולה, חייב היה להיות שם אתמול ובראש חודש שעבר, ואולי בעזרת השם בכל המועד נעשה פגישה עוד אחת, תעלו למי שלא הספיק. הטרחה כביכול להגיע לשם, זאת אומרת, היא לא טרחה כזו גדולה. גם אם עכשיו השקעת כמה מאות שקלים במוניות, או השקעת לא משנה עכשיו בזמן, ביום חופש שהפסדת, תדעו לכם שיש שני דברים חשובים בעולם. הקדוש ברוך הוא מראש שנה עד ראש שנה קובע לבן אדם את המשכורת שלו, כמה יבזבז, כמה יאכל, כמה ישתה על הביס. עכשיו כשהוא עושה את החשבון, נפסק לבן אדם בראש השנה, סתם דוגמה, ירוויח בעזרת השם 100 מיליון. עכשיו, כמה שירוויח, ירוויח. אבל הוא עכשיו הולך ועושה הוצאה לכבוד שבת. יש הוצאות שבת שוטפות, אבל הוא מאדר בשבת. מה זה מאדר? אם יש חלה ב-10 שקלים, הוא קונה ב-20. הכי טובה. הוא מבקש ממישהי שתאפה לו, הוא רוצה לקנות את השמן, קונה את אחים שובח. תכף אני אחזור לשמן, לא ירדנו מזה, כי זה מאוד מאוד חשוב לדבר עליו. עכשיו, אז כל הוצאה שיש לך, שהיא לשבת, לראש חודש ולחגים, והגזמת בהם, הן לא נחשבות לך בהוצאות ראש השנה, והקדוש ברוך הוא פורע במזומן, מחזיר לך ולך. אם הקושי שלך היה להגיע בתחבורה, שילמת 200 שקל למונית, מאזור המרכז, מביאה אותך עד הדלת, זאת אומרת, ה-200 שקל האלה, אל תכאב עליהם. יחזירו לך אותם מלמעלה, כי באת לחצר מלכות, השקעת. עכשיו, אותו דבר, טרחת, עבדת, קנית, עשית, הבאת בקבוק יין משובח, עשית, כל דבר שעשית, ומבחינת הרעיון, הם עושים לי פה איזושהי בעיה עם התגובות, אני רואה. טוב, בקיצור, אז כל מה שאתם יודעים שאתם מוציאים, במיוחד בראש חודש. כשראש חודש, שתבינו, תהיה גאולה בעזרת השם, לא יודע מתי, לא יודע איך, הלוואי בעוד שנייה. בראש חודש, כל מי שישאר בעולם אחרי מה שיגוף השם, יעלו מכל העולם למקום הזה שאנחנו נמצאים, להר ציון. מכל העולם יעלו. איך יעלו? חלליות, קפיצות הדרך, אין לי מושג. אצל הקדוש ברוך הוא, במאמר ברא את כל העולם, במאמר יביא לך את כל העולם. אז שתדעו שבראש חודש יגיעו כולם. כולם מכל העולם, כל מה שנקרא שארית הפלטה. שארית הפלטה זה לא רק מישראל, שארית הפלטה היא מהעולם כולו. כי לא בטוח שישאר פה העולם הזה כמו שהוא נמצא בו. אבל הפיצוי לזה, זה שהעולם יגביר את עצמו בילודה מחודשת בתוך זמן גאולה. אז לא צריך לחשוש מזה, כי אלה שיצאו מהעולם ויש להם זכויות, ואיך הזכויות שלהם נמצאים? אני התחלתי אתמול להגיד את זה בשיעור, אבל יכול להיות שהבנות לא שמעו, או אלה לא שמעו, אז אני אגיד את זה עוד פעם. ואני לא שכחתי את כל שאר הנושאים, אני חוזר אליהם. רק אדבר עכשיו על הדברים שלא שמעו כולם אתמול. עשיתי פשוט הרצאה לגברים בבית הכנסת שם, ואנשים פחות שמעו, אבל אני אגע פה בשביל להשלים למי שלא שמע. קודם כל,
חודש ניסן, בראש חודש ניסן, קורים דברים מופלאים מאוד בצד הרוחני. ולכן לא הולכים לבתי קברות כל החודש הזה. וזה למה? אין לכם מה ללכת. רק אם מישהו יש לו הלוויה, לא עלינו. הוא חייב ללכת לקבור את מתו. אבל לא להיות שם הרבה זמן בכלל. אז תדעו, זה שלא הולכים, למה לא הולכים לבית הקברות? כי אין החלקיק, הנשמה, נמצאת בבית העלמין הזה, בבית הקברות. למה? בחודש ניסן, אנחנו היום, קודם כל, העולם הזה בנוי על גלגולים. מה זה גלגולים? כל דבר שיש פה בארץ או בעולם, עשוי מארבע יסודות. הכל, הסוד הגדול, הוא בארבע. בריבוע, עיבור, זה אותיות ריבוע. כשהשנה מעוברת, יש לה עוד חודש נוסף, שזה החודש ה-13. אם אתה מחבר את ה-1 ועוד 3, 13, זה יוצא מספר 4. אז הסוד הגדול של עם ישראל הוא 4. 4 זה שהכל נמצא בסוד הגרפי של הריבוע. האותיות העבריות, מה זה הגרפי? בואו תבינו רגע, אני נוגע בכמה נושאים, משלב את כולם. העניין הגרפי, זה שאתה רואה צורה מרובעת, משולשת, פירמידה, או שאתה רואה עיגול, מאוין, תדעו, לכל הדברים האלה יש משמעות רוחנית, שפה פשוט לא מלמדים אותה. אני היחידי שמלמד אותה. וכדאי מאוד שהשיעור הזה יורחב להרבה מיליונים. לא בגלל שאנחנו צריכים רייטינג, אלא בגלל שצריך להציל כמה שיותר מיליונים. כי כל האנשים, גם אלה שמקשיבים פה עכשיו, עסוקים בלופ של החיים שלהם. כי איך אתה יודע שהם עסוקים בלופ של החיים שלהם? אתה אומר להם, תראו, אתם, גם אלה שקוראים לעצמם מודעים, אז אתם יודעים שמשהו לא בסדר אחרי ששמעתם, הקשבתם, הבנתם, אבל אתם לא יודעים להפוך את זה למציאות מתנגדת. מה זה אומר? תגיד, בן אדם, אפילו חיה, כל מישהו שאתה מאיים עליו, הוא קודם כל בורח. ואם הוא לא בורח, הוא תוקף אותך חזרה. מה פתאום שאתה תתקוף אותו? כי זה חוק הג'ונגל, מה שנקרא, חוק הבריאה, הקם לאורגך, השכם לאורגו. למה שתמות? אז יש רשע בעולם, ויש רעים בעולם, ויש ביבי בעולם, ויש את כל היצורים האלה שאומרים לך פוצי מוצי ושוחטים אותך. כי כל השלטון הזה שוחט אותך על הצבא שלו, על השרים שלו, על המיסים שלו, על הבנקים שלו, על כל מה שאתה חווה, ואם אתה לא נלחם, אז תדע לך שאתה בשתיקה שלך רצחת, אתה תגיע לבית דין של מעלה, וזה לא עוד הרבה זמן בדרך שזה קורה. אז שכולם יגיעו לשם, ישאלו אתם, תגידו מה אני אעשה? היה ביבי, היה פה ביידן, היה אובמה, היה מחמוד ברח, היו כל היצורים האלה, מה אתם רוצים ממני האזרח הקטן? מה יכולתי לעשות? יגידו, יעצרו לך את החיים, יגידו לך, אתה רואה את השידור הזה, ביום חמישי בשעה 11 בלילה, 12 בלילה ישבת, הקשבת לבן אדם הזה, הלכת, בדקת מה שהוא אומר, הכל יצא לך אמת. מה עשית עם זה? מה עשית עם זה? הלכת למחות, הלכת אליו, צלצלת, אמרת לו, תשמע, מה שאתה אמרת, בדקתי, הכל נכון, אני מצטרף אליך. תשמע, אם אין לי זמן, כמה עולה לך עכשיו להפיץ? כמה עולה לך פרסומת באיילון? מיליון דולר? אנחנו הולכים להשיג מיליון דולר. ככה מדברים, ככה נלחמים, ככה לא שותקים. אבל אם אנשים באים לך, ואתה יודע, יש לנו משפט שכולם אומרים את זה, אני סומכת על אלוקים. אני סומך רק עליו. תגיד לי, אתה מטומטם? את באי שפיות זמנית? מה זה את סומכת רק עליו? הקדוש ברוך הוא אומר לך ככה, אין רשות אחרת. זה אני. אני עם הקרניים, אני עם הפירמידות, אני האילומינצים, אני השטן, הכל זה אני.
ואני דופק לך בדלת, אני דופק לך בדלת, ואומר לך, אני בא להיכנס, אני רוצה לראות איך אתה או את מתנהלים ומתנהגים. מה זה אני סומכת עליו? הרי הוא הביא לך את הצרה. מה את סומכת עליו? שהוא יגדיל לך את הצרה? אז פה, עד שתתאפסו למה שאני אומר, כדאי שתראו את השידור הזה עוד פעם, ותבינו את המילים 10 פעמים, אולי יחדור למישהו לראש. אולי. עכשיו, צריכים להבין, העניין הזה של סומך על בורא עולם, תשאל את עצמך או תשאלי את עצמך, יש לך איזה שהן זכויות יתר שאת סומכת שהוא מחר יגיע אלייך? בואו נעמיד אתכם במבחן המציאות. ואני מספר את זה כמשל, וסיפרתי את זה כבר לפני שנה או שנתיים, ואני אספר את זה עוד פעם. היה אחד שאמר, אני סומך על בורא עולם. מה שיקרה, אני סומך על בורא עולם. הקיצר, אומרים, ברית קרוטה לשפתיים. כשאת או אתה אומרים, אני סומך על בורא עולם, תדעו שבן אדם מוציא מילה מהפה בעברית והוא קדוש, אפילו יש לו כיפה קטנה, יש לו ברית מילה, המילים שלו בשמיים הם מעשה. אומר לך אחד, אומר לך, תשמע, מחר אני מפקיד לך את הכסף שהבטחתי לך. מחר אני תורם לך כך וכך. לא עשה את זה. מעמדת זכות הוא הפך לעמדת דין. כל הזמן מעל הראש שלו יש גלגל אדום של דין. וזה על כל אחד ואחת מאיתנו, כי לפעמים אנשים שוגים. הם מבטיחים והם לא מקיימים. אומר לך, יש פרשה שאומר לך, כל היוצא מפיך אותו תעשה. ואומר לך, סייג לחוכמה שתיקה. וגם אם תהיה חכם גדול ותשב כל ימיך בין חכמים, לא מצאתי לגוף טוב אלא שתיקה. האנשים ששותקים, אלו האנשים הכי טובים בעולם. הכי טובים. עכשיו, שותקים תלוי מתי. אתה רואה בן אדם שהוא לא מדבר הרבה, ואם הוא רק מדבר דברי תורה, או במקרה כמו שאני פה מוציא את הנשמה, מה שנקרא בדיבור, אני מוציא את זה בשביל להציל בני אדם. אני עושה את זה בשביל שעוד אחד ועוד אחת ידעו את האמת. אבל אני נתקל בחומות של אטימות, שזה גם כחלק מהכישוף שסובב גם את האנשים שסובבים אותי, מבית ומחוץ. גם הם מחושפים. זה יכול להיות הבן שלך, זה יכול להיות אשתך, יכול להיות כל דבר שסביבך, ההורים שלך, מחושפים. מי שמבלה את זמנו מול מסכים, רוב העניין הוא שהוא מחושף בשפה המודרנית מאופנת. מודרנית זה גם כן שייך לאותו אומרת של... אבל תשימו לב מה אני אומר. אומר אותו אחד, אני סומך על בורא עולם, ואז הקדוש ברוך הוא אומר לך או לך שאמרת את המשפט הזה, תדעו לך שאני הולך להעמיד אותך בניסיון. ואותו אחד שאמר, אני סומך רק על בורא עולם, עזבו אותי עכשיו מזה, לא תורם לכם, לא עושה לכם, לא מפיץ אתכם, אני סומך עליו, הוא יעשה את הכל. הרי הוא עושה את הכל, איפה השכל? אתה שומע תשובה כזאת, בא לך להשתגע, מה זה להשתגע? אתה רואה את מעצבים, כי הוא יכול לומר את זה. כמה טמטום יכול להיות בבן אדם? כמה? מה זה אני סומכת על בן אדם? מה אני סומכת על בורא עולם? אתה באמת סומך עליו? אז למה אתה לא עושה את כל מה שכתוב בתורה? אחת שאמרה לי, אז אומרת, אתה רואה את התמונה שלה בפיסטוק. עצם העובדה שהתמונה שלך בפיסטוק, את לא רק שאת לא סומכת על בורא עולם, את יורקת עליו. זאת אומרת, איזה סומכת? מה פתאום סומך או סומכת? אבל אני אביא את המשל, אביא את זה קצת, נחדד את זה יותר לעניין. אותו אחד שאמר, אני סומך רק על בורא עולם, יום אחד טס במטוס מעל הרי ההימלאיה, אני יודע איזה הרים, לא משנה. אמצע הלילה, חושך, המטוס נופל, הוא פותח מצנח, והוא מגיע ומתחיל ליפול, ואז הוא תופס בידיים, בתוך הנפילה שלו, עצים. עץ, זימן לו השם עץ.
והוא מבחינתו חושך מוחלט, הוא מבחינתו מעל תאום, מחזיק בכל כוחו את הענפים, אין מה שמחזיק אותו, רק הידיים שלו והענפים. מתחתיו תאום, מעליו בורא עולם, ערים ולבד בעולם. במקום כזה מיוחד ולבד בין ההרים, מעל התאום, זה בחינה רצינית. זימן לו השם גם עלים, ענפים להחזיק בהם. אומר לו, פתאום נגלה אליו טק נקודת אור, נגלה אליו מלאך, הוא שומע קול. אומר לו, אני מלאך של בורא עולם. ואתה אמרת שאתה סומך על בורא עולם בכל מצב ובכל רגע נתון. ואז הוא אומר לו, אתה באמת סומך על בורא עולם? אומר לו, בטח. הנה הוא הציל אותי, נתן לי פה לאחוז את הזה, אבל אני עדיין. אז אומר לו, אם אתה סומך על בורא עולם, תעזוב עכשיו את הענפים. הוא מסתכל, חושך, רואה, חושך, לא רואה כלום, מה יש מתחתיו. פחד. הוא מחזיק, עכשיו יודע, החיים שלו כלואים בזה שהוא מחזיק, עד שיבוא האור, הוא יראה איך לצאת מזה. אבל הנה, הוא שמח על בורא עולם. השאלה פה נשאלת אתכם. אותו מלאך שואל אתכם, תגידי, את סומכת על בורא עולם? אתה סומך על בורא עולם? אתה אומר, בטח, אני הצערתי. אז תעזבי, תעזוב את מה שאתה תלוי בו. תעזוב הכל, תעזוב עכשיו את הענפים. אתה תגיד לי, רגע, תאום. רגע, תאום, אתה סומך על בורא עולם או לא סומך? אולי הוא ייצר לך כנפיים? אולי הוא יחזיק אותך באוויר? אולי הוא ישיר אותך? עכשיו, כל אחד ממכם, תיכנסו לסיטואציה. תיכנסו רגע לרגע הזה. אתם תלויים אמצע המדבר, או אמצע השממה, או אמצע הערים, בין שמיים לארץ, אוחזים בענפים. אומר לך, בוא, לא, זה לא בורא עולם, ניגע לך מלאך, אומר לך, תעזוב את זה, ופה תיבדק הרצינות שלך, בהכרזה שלך. ואני חושב שלא הרבה אנשים היו עוזבים את הענפים. נכון? אם נגיד לכם את התשובה, מה קרה איתו בסוף? אם שמחת על בורא עולם, עזבת. אם לא שמחת, החזקת. זאת אומרת, זה קונפליקט לא פשוט. אותו רגע שאתה תלוי בין שמיים לארץ, מחזיק למטה תאום, תחשבו רגע על המצב שכאילו אתם עומדים פה. אתה יודע, עכשיו, ניצלת בזה שיש לך ענפים להחזיק בהם. אתה רוצה לך כל דקה, בינתיים הכוח שלך גם עוזר לך. ואתה איך שהוא מחזיק, הרצון לחיות מחזיק. הסיפור, סוף הסיפור. הגיע הבוקר, מה שנקרא, מקרה האור. אם הוא היה עוזב את הענפים, 2 סנטימטר מהרגליים שלו, מכפות הרגליים שלו, הייתה אדמה. היה מקום מבטחי. הבנתם? לפעמים תעזוב את כל מה שאתה סומך, הקדוש ברוך הוא, אם אתה סומך עליו באמת, אומר לך, תעזוב את הענפים, האדמה מתחתיך. עכשיו, זה משל שכדאי שתיקחו אותו לחשיבה עצמית לכל אלה שסומכים או לא סומכים. כי ברגע האמת, אל תהיה בטוח שאתה כל כך תסמוך. וראיתי בחיים שלי הרבה דברים, או אנשים שדיברו ככה. בקיצור, אני, עכשיו זה בעניין של לסמוך. עכשיו, העניין הוא, אני רוצה רגע לחזור לשמן ולזית, כי זה חשוב לי לדבר על זה. אני אחזור לסוד הארבע והריבוע של חודש ניסן, ולפי הסדר הכרונולוגי שהתחלנו, אני רק אגע מה יש בחודש ניסן, וגם מה יש בשמן זית. אני אעבור מנושא לנושא, אבל השמן זית שתדעו,
כותבים עליו בגמרא, כותבים עליו חזל, הוא לא רק שהוא שמן הזית של ארץ ישראל, שנטחן לידך, או זוכח לידך בבית הבד, הוא השמן הכי טוב בעולם, לרפואה שלך, לגוף שלך, וגם לחוכמה שלך. בן אדם צריך לשתות ביום לפחות כמה כפות של שמן זית. אבל שימו לב, הם יודעים, הנאצים, אילומינאצים, יודעים את כוחו של שמן הזית על היהודים. אז שימו לב, ארבעה דברים שהם עושים. אחד, הם משמידים עצי זית. אתם לא מבינים באיזה כמויות. אחד. שתיים, הם מייבאים שמן מזויף לישראל, וגם הערך של שמן ספרדי או האיחוד האירופי זה כמו אלפית לעומת מיליונית. זאת אומרת, אחד חלקי מיליון, אין לו את הכוח הזה בכלל. זה כמו שאתה עכשיו שותה, נגיד, יין, לא, זה אפילו השמן, השמן הזה, יש לו ערכים מרפאים, יש, גם אתה מורח אותו, הוא מרפא. הרבה פתרונות יש בשמן זית שיכולים לרפואה, אמרנו לאכילה, לתיקון. השמן הזית הוא תיקון הנשמה הכי גדול שיש בעולם, וגם הוא מונע כישוף. הם יודעים את מה שאני יודע, ולכן הם פועלים נגד. עכשיו, יש מגדלי עצי הזית, הם שמים בראשי ועדים שלהם, הם שמים את כל הזבלות שלהם. עכשיו אני פונה לאלה שנמצאים בחיים עיקר, תעברו למפתח הגאולה, כי אני לא מצליח לקרוא את מה שאתם כותבים, אז אני משדר משני מקומות. אז תעברו לשם, למפתח הגאולה, תרשמו בפיסטוק, תודה רבה למי שכתבה. עכשיו תראו, השמן הזית יש בו ערכים, אמרתי, רוחניים, כל כך חשובים. הרי תדעו, מה זה המנורה בבית המקדש? למה חג שלם, שהוא חג שנשאר לנצח, כל כולו מדבר על שמן הזית, על פח שמן זית קטן? תקחו רגע ותקישו ותבינו שזה הם יודעים. עכשיו שאני אומר הם, זה הממשל שלך, שר החקלאות, התתה, כל אלה שמקדלים את ההוראות. צריך להקציף את העם הזה, אלה שמגדלים. מה זה אני אומר צריך? אין מילה כזאת צריך. חייבים לעשות. אנחנו אנשי עשייה. אני מתריע, אז אני מדבר פה כרגע איתכם, ודרככם לבורא עולם. כי בימים האלה הדברים נשמעים. עכשיו, אתה רואה, אומרים, מוסיף דעת, מוסיף מכאוב. אתה רואה את העוולות והפשעים שנעשים פה על אדמת ישראל, ואתה אומר, איך העם הזה ממשיך לחפש כרטיסי טיסה מוזלים וחרטות של זה, כשהוא צון שמובל לטבח. כולם פה לפני שחיטה, ועל באמת. תגידו מה שתגידו. לא יודע מה שתגידו. אלה שקיבלו זריקות, קיבלו זריקות רעל. אישה שנשואה לבעל שקיבל זריקות והיא לא, היא יכולה לחטוף ולהיות חולה וההפך. תשקיבו טוב למה שאמרתי לכם. אנשים שמוזרקים, אתה לא יודע מי הם ומה הם, אז זה לפחות עשה איזשהו בידוד. אבל אנשים מוזרקים, הם חיים בבעיה על סף. לא, זה לא רק מוות קליני שבאדם מת, אלא יש מוות רוחני. שינוי רציני ב-DNA שלו וב-RNA שלו, שאם ניכנס לזה, אז אתם תבינו מה השינוי בו, שהוא בעצם מאבד את הזהות הערכית שלו כעם ישראל, כיהודי. כי זה תהליך הכישוף. עכשיו, בתהליך הכישוף, איך הגיעו, תשאלו את עצמכם, איך 6 מיליון אנשים, איך קודם כל הכניסו אותם לגטאות והם לא נלחמו? עוד 6 מיליון לפני 3 שנים, הזריקו להם, עמדו בתור, בדיוק כמו שעמדו בתור למקלחות המוות. בדיוק! רק שהפעם זה בתפורה קצת שונה. המוזיקה היא אחרת.
תשאלו את עצמכם, איך כל תעשיית המוזיקה לילדים ולנוער, ששם כל הפלגמטיזציה נמצאת, כולה במשך השנים האלה, וגם הרבה שנים קודם, נמצאים עם כל סמלי כתות השטן. ואם בשמחת תורה, לפני שאתם רואים את כל הטבח והאונס, שזה כתוב בתורה שזה יקרה למי שיעבור. לא הצמנתם את בורא עולם, לא הלכתם שם לנובה ארומות וארומים, ושמתם ורקדתם לפי הקצב בתדר המטמטם הזה של אותו פסל של בודה. לא הצבנתם אותו, לא ידעתם שיהיה שמחת תורה. זאת אומרת, מה אתם חושבים, שאולי הוא היה יכול להכריז שכל המנידה הזאת הולכת תשרף בגלל הקבוצה המטומטמת הזאת? תגעו בדברים בשמם. תפסיקו לטייח ואל תלכו אחרי השקר של התשקורת. תפסיקו. הקדוש ברוך הוא אל קנה. הוא אל שלא יסלח ולא ישכח מה שבן אדם עושה לו ולא עושה תשובה. הוא כתוב עליו אל קנה, פוקד אבות על בנים. תבינו, בבנים על אבותם, זה לא דברים של מה בכך. אתה עכשיו נמצא בחודש או של ניסים גלויים או של מנוסה. כי זה מנוסה, אתה בורח מההווה שלך, מהערכים שלך. אנשים מעסיקים את עצמם בלשבת שעות לקרצף בלטות, לקרצף חרסינה. כביכול לנקות את הפנימי של עצמם. אז תדעי לך שגם בקרצוף את מסתכנת בחייך. כי הם יודעים שאת מקרצפת. הם נותנים לך חומרים שהם חומרים כימיים שמשתמשים בהם לרעלים ולהרג. צריך להבין, כשאת מקרצפת באקונומיקה ואת נושמת, את סוגרת חמצן בתאים, אם נגעת בזה ביד, בכלל שרף תאים, אם נשמת את זה, שרפת תאים פנימיים, ולאורך זמן או לאורך האקונומיקה היא רוצחת. לכן שתדעו, תשתמשו פחות באקונומיקה, ותיקחו, יש מוצרים שנקראים מוצרים אקולוגיים לניקוי. תבדקו אותם היטב, לא להרבב שני מוצרים. אסור לך לשים, נגיד, מנקה אסלות עם אקונומיקה. אסור לך, כי זה תסיסה, וזה יכול לעוף לך לעיניים, וזה קורה באלפית שנייה. ואני מזהיר, ואני אומר, תדעו שכל העבודה המטורפת הזאת של הבית, האבק הוא לא חמץ. יש לעשות סדר, והבית צריך להיות נקי כל השנה. החלבן, זיכרונו לברכה, אמר לי, חיים, אמר לי, אתה רואה פה את המחלבה שלי, איפה שהוא מייצר את הגבינות? הוא אומר לי, פה זה קשר לפסח כל השנה. כל השנה, אני לא צריך לעשות לפסח עבודה מיוחדת. אני כל השנה מקפיד, מי שלא נכנס עם חלוק, מי שלא נכנס עם כפפות, ואם הוא נכנס עם מזון, לא משנה מאיזה סוג, הוא מפוטר מהעבודה שלו באותו רגע. הוא בנה להם חדר אוכל, רק שם אוכלים, אל תיקח איתך לא פיצוחים, לא סיגריות, לא כלום. פה, מעבדה. ומי שיעשה את הבית שלו, שהוא תמיד קשר לפסח, לא תהיה לו בעיה עם פסח. כי זה הכל לוגיקה של תכנון. אז עכשיו, גם חינוך לילדים, אם אתה, הרי ילד חי באיזה רדיוס? של חדר, של שני חדרים, שלושה. מה הבעיה? שטיפה אחת, שתי שטיפות, כל החמץ כבר לא חמץ יותר. הוא כבר, אבל אנשים נכנסים לשיגעון של פסח. השיגעון של פסח זה לחץ פנימי, שהם לא הספיקו. לא הספיקו, זה נקרא שלא נחמיץ. אבל הם לא מבינים שהלחץ הפסיכולוגי שיש להם בפסח, רוב האנשים, רוב הזוגות, שתדעו, רוב הגירושים, תקשיבו טוב, רוב הגירושים קורים בזמן הזה של פסח. בני זוג, הרי געש, מתפרצים אחד בשני. כל הצרות באים בחודש ניסן. ממש אומרים שאחרי שיוצא פסח, החרטה של הרבנות מתמלאת בבקשות לגירושי. וכל זה למה? יש לך בפנים, בחלק הפנימי של הנשמה,
שהיא מודעת ויודעת למה שעכשיו אני מדבר. והנשמה אומרת, הרי מה העניין הזה של החמץ? אתה רץ לסוף י"ד לשבועיים האלה, שאתה רץ בשבילו להחמיץ. נכון? הרי מה העניין? כל העניין נמצא באותיות. כל העניין, יש נושא שדיברתי איתו, ואני עוד אמשיך לדבר עליו עוד מעט, זה הבצק שמחמיץ. כל התיקון הזה של העולם נמצא בבצק, אבל אני רוצה רגע לחזור, רגע לשמן זית וגם למה שאמרנו קודם, שנהיה ברצף של התודעה של מה שהיינו. אז ככה. בנושא הזה של השמן זית, קודם כל, אני מציע לכולם להשיג מבתי בד. מי שמכיר בתי בד אמינים, יש בסביבה שלו, שיזמין אפילו כמה כמות, ואנחנו נרחוש את זה עבור האנשים. שישלחו להם את זה, יעלה משלוח או שיבואו לקחת. אני מציע, כי השמן זית שבא מבית הבד, אין שני לו. ויש דבר שנקרא שמן זית שהוא מראשית המסיק. זאת אומרת שבעצם כל שמן זית הוא הראשוני, זה הראשית המסיק, זה בעצם הקטיף הראשון. יש כמה זנים, עכשיו, הם מייצאים אותו לחול, את הזנים הטובים, ולא נותנים לנו בכוונה שתדעו. מה הם עושים למגדלי הזיתים? נותנים להם תמריץ. על כל בקבוק שצריך לעלות 20 שקל, הוא ירוויח טוב ב-20 שקל, הם אומרים לו ככה, אתה תקבל מענק יצוא, פתאום מקבל עוד 20 שקל, זה כבר עולה 40. אחר כך, בחול, הם עושים שם תקסים של כביכול, מדליות כאלה על שמן הזית, וכמה בתי בד בארץ זוכים, ואז השמן הופך ל-100 שקל. עכשיו, האזרח הפשוט שצריך לקנות שמן זית, כי השמן זית הוא טוב לכם לטיגון, הוא טוב לכם פשוט להעיף את כל השמנים האחרים ולהישאר בשמן הזית. עכשיו, השמן זית הישראלי בלבד. עכשיו, תשימו לב את השקר הגדול שהם עושים, וזה הם עושים גם ביין. כתוב לך על הבקבוק מיוצר בישראל. עצור, שקר. כשהם מביאים שמן בחבית, לא יודע, מטורקיה, מאיזה ארץ, היצור שהוא מכניס מהחבית לבקבוק, זה נקרא מיוצר בישראל. אותו דבר בגפן. בגפן, שהכי סכנה שגוי לא ייגע בו, כי גוי מתמא את היין, אפילו בחבית שהוא הוריד מהנמל. אבל שהמשגיח מקבל מני מזומני, למה שלא יחטיא אותך? אומר, מה אומר לעצמו המשגיח? גם ככה הם חילוניים, גם ככה לא מעניין אותם הקשרות. אז למה אני צריך להתאמץ בשבילם? כך הוא אומר. וככה משכנעים אותו להגיד. אז לכן הקשרות מפוקפקת. עכשיו, אז טוב, יש לך הקשרות מחמירה, אנחנו יודעים שלנדה, והבדץ לחלק מסוגיו הוא באמת מחמיר. אבל הוא לא כזה מחמיר. אם בקפה שלך יש ג'וקים, ואם עכשיו נכניסו בתוך כשרויות מתכונת שלמה של E11, E200 ומשהו, אני לא זוכר את המספרים, כל E כזה, E זה עוד באנגלית שין הפוכה, שין מעונכת, ה-E הופכת להיות סכנת, ויש לך בדץ, בדץ העדה החרדית, רבק, איך זה יכול להיות? או עזבו רגע את הבדץ, נגיד, הגזמתי איתם, הרבנות. הרי אף חרדי בישראל לא אוכל ולא שותה כשרות רבנות. מה זה מלמד אותך? שהם לא סומכים עליהם. זאת אומרת, החרדי לא סומך על החרדי השני, שהוא מחופש לחרדי. אז השקר הוא כל כך גדול, שגם הכשרות פה היא שקר. כל זה עושה הבורא שתחזור למציאות שלך. אז אנחנו פה, בגלל שאורגנו לאזור הנוחות, ואזור הנוחות היא מה שפוגעת ופוגמת לנו בחיים. כי אם אתה שותה שמן זית, שאמור לזכך אותך, שאמור להעיר לך
חוכמה, שאמור לשמור אותך מכישוף, שאמור לרפא אותך. אז תדע לך, זה רק חלק מהמעלות שכאן מניתי. אם כל אלו, אני אומר, אתם כותבים שם ואני לא רואה פה, כן, כמה שהיא כותבת פה, גם על האקונומיקה סמרים כשר לפסח. הרוצח השקט זה אקונומיקה. הכרתי פעם מישהו שהיה לו מפעל לאקונומיקה. היה ידיד תקופה מסוימת. אמר לי, חיים, תשמע, אני מייצר רעל, אל תכניס אליך הביתה אף פעם אקונומיקה. אמיתי. אז אני אומר לכם עכשיו, צאו מהאקונומיקה. ויש תכשירים או דברים שקוראים אקולוגיים, תחפשו אותם. וכדאי, כי הרי סך הכל, אתם יודעים שלימון, קליפה של לימון, עושה עבודה לא פחות טובה משל אקונומיקה, אם אתה יודע להשתמש בה. לימון. עכשיו, וגם הספוג הזה, כל ספוג שאתה נוגע בו, הספוג הלבן הזה וכאלה, תשתמש עם כפפות. תמיד תשתמשו עם כפפות. כי זה חלקים מיקרונים שנכנסים לך לאור, לאור הידיים, לך, במיוחד לאישה וגם לגבר. כל דבר שאתה נוגע, יש בו חומרים כימיים, אל תנשום אותם, אל תתקרב אליהם. עכשיו, אתה לא יכול, הרי אם אישה עכשיו נכנסת למקרר, אז היא מקרצפת, נכון? אז היא מריחה את מה שהיא מקרצפת, כי גם בודקת שזה יהיה כשר לפסח, שלא יהיה בו אפילו טיפה, נכון? אז מה קורה? היא שמה אקונומיקה, היא באותו רגע נושמת אותה. נושמת אותה, שורפת לתאים בלב, בריאות, צרות שאתה לא מבין כמה. הם החליטו שתבינו, אם אתם חושבים שאני מדבר פה סתם, אז רק שתבינו, במדינת ישראל החליטו לרצוח את התושבים. לא מהיום, 75 שנה אחורה, עם תוכנית סדורה, איך הם ירצחו אותם. בצבא, בתאונות דרכים, במחלות יזומות, בחוסר חמצן, במזון מהונדס ומזון שמחליט האנשים, בעודף סוכרים, במים מזוהמים, במים מותפלים. אתה נרדף בכל כיוון שתלך. אין לך, סוגרים לך את החמצן מהאוויר, מחממים לך את הכל. עכשיו, כל זה נעשה כשאתה לפחות, מי שנמצא בשידורים האלה, והשידורים האלה מגיעים לפחות ל-100 איש. וה-100 איש האלה שלא דואגים שישמעו את זה עוד 100 איש, אז הם חצי רוצחים. למה אתם חצי רוצחים? כי אם אתה לא מעניין אותך שהבן אדם שפה עושה שליחות ומציל לך את החיים, למה אתה לא מציל לעוד אחד ולעוד אחת? אין לך זמן? תוציא עכשיו את המעשר שלך. מעשר אתה מהתורה חייב. חייב. אתה מוציא עכשיו 1,000 שקל, כי אי אפשר לחיות אתה ואשתך פחות מ-10,000, אין מצב כזה. אתה מוציא 1,000 שקל, מכניס עכשיו, איפה הוא בת שבע? הנה החשבון, תכניסי ברגע הזה 1,000 שקל, עובר כל השנה אחורה, אם לא יישרת, כי יש לה חשבון עם בורא עולם. או לך, זה לא משנה למי. תעבירו עכשיו את הכסף, אז זה יהיה השופר, כי עם הכסף הזה אתה מפיץ. איפה חיים מניסי ניסים? הוא יסביר לכם כמה כסף צריך בשביל להגיע לעוד 1,000 איש, לעוד 2,000. ואפשר להגיע. זה עולה כסף. אבל זה המשחק שלהם. שהוא מצמצם אותך בכסף, אבל תהיו חכמים. או שתבוא לכאן, תתייצב, תגיד חיים, אני איתך. אני אשב בבית 3 שעות כל יום, אני אעשה טלפונים, אני אעשה וואטסאפים, אני אשב, אני אעביר, אני אעשה שיתופים. זה מה שאתם צריכים לעשות, אם אין לכם כסף. גם אם יש לכם כסף, הכסף יכול ללכת לעוד באוטובוסים, לעוד כזה. למה לא לפרסם את האמת? אתם לפני רצח, אתם בתוך רצח. אם אתם חושבים שאני פה מבזבז את הזמן שלי לדבר שטויות או לחפש פה להפחיד מישהו, אל תתבלבלו. אני ממש, יש לי הרבה דברים אחרים לעשות. אבל אני בא, אני אומר, חבל על העם הזה. אני גם קיבלתי שליחות. אני אומר, לכו. ישמרו על החיים. אין לך ערך יותר עליון מהחיים שלך. עכשיו תראו. אז זה בעניין של הנקינות של פסח, שמן הזית, נגעתי בה. זה אני גם, יש, אני גם מעלה
יעלה הרבה חומרים, אנחנו צריכים, אחד הדברים שחשוב לעשות, היה להיפגש עם מגדלי השמני זית. אם מישהו פה מכיר בתי בד, אז אנא ממכם, תשלחו לנו מחר בקבוצה, או אליי באופן אישי, טלפונים של מי שאפשר לתאם איתם, ולהזמין מהם באופן אישי, או לבוא ולקחת שליח שיקח לכמה נקודות, אז יהיה תוספת, אבל זה שווה כל שקל, מהסיבה הפשוטה. תיקחו ארגז, אל תיקחו 2-3. יעלה כמה מאות שקלים, אבל כדאי לכם, במיוחד לתקופה שהולכת, כי עוד מעט השמן הזית בכלל לא יהיה להשגה, לפי התוכנית שלהם. השמן הזית הישראלי. גם היום הרוב מהונדס, אז קחו את זה בחשבון. והשמן הוא מציל, הוא גם יכול להיות בחורף לחימום, הוא יכול להיות לנרות, הוא יכול להיות לאכילה, הוא יכול להיות לבישול, לטיגון, למה שאתם רוצים. וזה השמן הכי טוב בעולם. בעולם שהוא שמן של ארץ ישראל. בנושא היין, אמרנו, תספידו לקרוא. אם אתם קוראים יוצר בישראל, ישר תתחילו לחשוד. תבדקו, כי בתוך האותיות כתוב הייחוד האירופי, או כאלה, וגם כן עדיף לקנות מיקבים קטנים, ועדיף יין בלי רעל. יין עם רעל זה חומר פחם מזיק שנקרא ביסולפית. מכיוון שכל כמעט היקבים הגדולים שייכים לרוטש ילדים, ואותו רוטש ילדים הוא זה שעומד בראש המגפות ובראש הביצוע של המוות השקט, אז קחו בחשבון שגם הדברים האלה של דברים שנצרכים על בסיס חגים או כאלה, הוא גם כן סוג של רצח. עכשיו, אני חוזר רגע לפסח ולימים של פסח. לפה שקרו ראש עכשיו. מכיוון שכל העולם הזה, אנחנו מכירים, זה עולמו של בורא עולם. ובעולמו, מה שלא מלמדים אותנו, לצערי, גם לא בישיבות, אתה צריך להיות איזה מקובל גדול בשביל להבין מה זה גלגול. אז אמרנו, יש 4 יסודות בעולם. הכל הוא סוד ה-4. אמרנו ששנה מעוברת, העיבור זה החודש ה-13. החודש ה-13 זה 1 ועוד 3, כי 13 זה מספר 1 ועוד 3, זה 4. זאת אומרת, הוא מחוץ למזל, הוא מעל המזל, והוא בא בסך הכל להציל את עם ישראל מעצמו. ואנחנו היינו בתקופה הזאת, ועכשיו שתדעו, אם הגענו עכשיו לפסח ולא קרה כלום, סימני גאולה אני מתכוון, אז תדעו שאכלנו אותה מבחינת התזמון. תחכו עוד 7 שנים של צרות שלא חלמתם עליהן. אין מה לעשות. כתוב שבשנת שמיטה כל הזמנים היו אמורים להיות שהשנה הזאת היא שנת גאולה. ויכול להיות שזה יקרה ברגע. אין לי רגע שאני מפסיק להתפלל או לבקש שהגאולה תבוא. אין כיחיד ואין תדעו שהגאולה היא קודם כל של כל אחד ואחת, היא קודם כל גאולה פרטית ואישית. הגאולה היא קודם כל אישית. ואתה תרגיש אותה, איך תרגישי אותה? תרגישי אותה בזה שאת בתוך כל העניין הזה, פתאום משהו מתבאר לך. התמונה מתבארת לך בבת אחת. כמו שהרבה אנשים נחשפו לשידורים האלה כבר לפני כמה שנים, ופתאום הם הבינו, היה פה אחד שקראו לו רובן, והוא היה רצה לעשות אולפן, והוא לקח מיקרופון וסיפר וצילם את עצמו, צילמנו אותו, ועמד מול כולם ואמר, תראו, הוא סיפר את הסיפור של כולם בעצם. הוא אמר ככה, הוא אמר, אני הייתי, אמרו לי קורונה, ישבתי בבית, חרדות, בעבודה, לא, פתאום אומר, נחשפתי, פתאום, כאילו אין מקרה בעולם, נחשף לשיעור של חיים עיקר. ואז הוא אומר, מה הבן אדם הזה מדבר? מה הולך פה? ואז הוא התחיל לקלוט ולקרוא את השידורים, והוא לא היחידי, יש כמוהו אלפים, רק הוא אמר את זה בריש גלי. ואנשים שמעו אותו, והוא אמר, עכשיו, אתה יכול להבין מהחוות דעת שלו, או מהמסקנה שלו, או מהרגש שלו, שכשהוא עמד מול
המציאות הזאת של פחד. אז אני אחזיר אתכם רגע למציאות של פחד שכל הזמן מחדירים לך, ואתה לא שואל את עצמך איך זה יכול להיות? איפה החוכמה של בן אדם הכי פסיכי שיש? איפה החוכמה שלו? אמרו לך מלחמת המפרץ. מי שלא הבין שזאת הבדיחה או התעתוע או האינפנטיליות הכי גדולה שיכולה להיות לאזרח, אמרו לו, תשמע, הולכים להפיל עליך טילים כימיים, והם יודעים לרשת כל שכונה, כל שני בניינים, עם מכשיר תדרים שנקרא אזעקה, שרק אתה שומע אותו, התדר הזה עובד לך על כל נימי העצבים בגוף. אז מה הם אמרו לך? אמרו לך, תשמע, הכינו לך לבאות. אומרים לך, תראה, אתה לא יכול להגיב, אתה לא יכול, יש לך פה את חיל האוויר, צדיקי למד, הכי חזק בעולם. אבל יש הוראה מהבידה, או מהאובמבה, או מהחרטובמבה של כל המפגרים האלה. יש הוראה. מה אומרת ההוראה? אסור לך להגיב. אסור לך להרוג הזאתים. אסור לך להרוג את מי שקם להרוג. אסור לך, אנחנו לא מסכימים. שתדעו לכם שהאמריקה הזאת הולכת עוד רגע להתהפך על כולנו. והיא תעשה לך אמברגו נשק, הכל תוכנית סדורה. מה זה אמברגו נשק? סגרו פה הביוב והמחמוד וכל היצורים האלה, סגרו את התעשייה הצבאית. ואת התעשיות שהמציאו, הם תלויים בחומרים מחול. זאת אומרת, אברהם אבינו היה לוקח חול, ימין בבורא עולם, זרק, בחול הפך לחיצים, אטומים, וחיסלו עשרות מדינות ולוחמים. עם ישראל לא צריך כלי נשק. דוד המלך, שאנשים אומרים מגן דוד, אתם השתגעתם להגיד מגן דוד על הסמל? הקדוש ברוך הוא, הוא מגן דוד, כי הברכה אומרת, זה המשפט השלם, פשוט חתכו אותו לחצי, שתחשוב שיש איזה סבל, שאנשים היו עונים לי לפעמים בהרצאות, שהמגן דוד הוא באמת הסבל שמגן, הם שמים אותו על הלב שלהם, עושים להם שרשראות, כל בית כנסת, יש לך בית כנסת בדלת שלו, יש לך מגן, זה לא מגן על דוד. ברוך אתה השם מגן דוד. היחידי בעולם שמגן על דוד, זה לא סמל, זה לא דגל, זה לא קמאה, זה לא שום דבר דומה. בורא עולם, לא יכול אדם לנקוף אצבע ככה, ככה, כאן למטה, בלי שאוכרז על זה מלמעלה. תראו את הזוהר של רשב"י, שמבין את הפרינציפ הפשוט. זאת אומרת, כל מה שאתה עושה פה למטה, תוכנן למעלה. המלחמה האמיתית היא בין המלכים למעלה. ואתם חושבים שדוד המלך נמצא בפריז, בהקפאה? הוא כואב את הכאב. הוא הרי המשיח, הוא צריך להתגלות. הניצוץ והעיבור של הנשמה שלו במי שהוא ייכנס. והוא לא יכול להיכנס. למה הוא לא יכול להיכנס? כי אין מי שמכניס אותו. ואם יש מי שמכניס אותו כל כך מעט, שאין טעם בשביל כל כך מעט להתאמץ. עכשיו, מבחינת הרעיון, מבחינת הסיפור הגלובלי של אותו חודש שאנחנו נמצאים בו, חודש ניסן, תבינו טוב למה לא הולכים לבית קברות. אומרים, אמרנו שהכל מחולק לארבע יסודות. אז זאת אומרת, בעולם הזה, שום דבר מתוך ארבעת היסודות לא נעלם לעולם. נגיד, יש לך עכשיו איזשהו דבר, נכון? יש לך עכשיו, אתה מחזיק דבר, מה אתה עושה? אתה רוצה להעלים אותו, תשים אותו בחומצה שהיא מס. זאת אומרת, מה קרה לזה? הוא רק החומר שהוא נמס ממנו, הצטרף לחומצה. זאת אומרת, הוא לא נעלם מהבריאה. לקחת עץ, שרפת אותו, עשית ממנו גיחל, אבל בינתיים, איפה העלים הירוקים, איפה כל אלה?
הם לא נעלמו מפה, הם רק שינו צורה. הם הפכו לאשן. האשן מתחבר בחמצן שבאוויר, זאת אומרת, הוא רק שינה צורה. אותו דבר, כל דבר, גם אם תשתה מים, אז אתה מוציא את המים האלה מלמטה. ואם לא אכלת משהו, אתה מוציא אותו מהחול. זאת אומרת, רק שינה צורה. אתה לוקח עכשיו את האוכל הכי טעים בעולם, זאת אומרת, ואתה אוכל אותו, אז כאילו אכלת, גרסת, חלק הפך לשומנים שלך בגוף, אבל הרוב יוצא החוצה. זאת אומרת, הוא רק שינה צורה. זה שהוא עכשיו גדולים, ואתמול הוא היה עוגת קצפת, זה כבר עניין אחר. אבל ברעיון, הכל פה ממוחזר. הכל פה בעצם הולך וחוזר בטבע, בתוך ארבעת היסודות, של אדמה, של אוויר, של כל הדברים שאנחנו נמצאים בהם. זאת אומרת, יש לך מים, יש לך אוויר, אדמה, מים, וכל השאר. מה זה כל השאר? עכשיו אתם נכנסים לפלונטר. שכל העניין הזה שאני אומר פה, ארבעה מצבים, אנשים כבר פיתחו דמיונות שיש הרבה יותר מצבים. נכון? שכל מה שקורה סביבנו, למשל בן אדם יוצא מעולמו. אז אתה לוקח את הבשר שלו, ואתה, מה לקחת? את הגופה? אז מה עשית עם הגופה? עכשיו תראו דבר שלא חשבתם עליו אולי. כשאדם אפילו חולה, הוא ישכב עכשיו על מיטה 20, 30, 40 יום. אם לא תזיז אותו, נגיד חולה, לא משנה, מה אתם מכירים את המצבים האלה? מה יקרה לו בגב? הגב שלו יתמלא בתולעים. מאיפה הגיעו התולעים? מאיפה הם הגיעו? האדם ייצר את התולעים. זאת אומרת, גם אם תיקח עכשיו בשר, ששכחת אותו בשמש או באיזה מקום, הוא ייצר תולעים. מאיפה נוצרו התולעים? הרי כביכול יש להם חיות. הם נוצרו מתוך הבשר. זאת אומרת, הבשר שינה צורה והפך לגורם אחר שפועל בטבע, כפועל בטבע, לא שפועל בטבע, אלא פועל מלשון כמו נמלות פועלות, פועל בטבע. התולעים הופכים להיות פועלים בטבע, גם פועלים בשתי ההבנות, פועלים פיזית, כאילו הופכים את הבשר לתולעים, ואחר זה התולעים מתפשטים, ואז אין בשר. אסי, נעלמת כבר שנה, מה קרה? פתאום חזרת? אסי, הוא משגר עכשיו אותנו לחזרה לחלל הקדמוני. השם ישמור אותך. הקיצר, הדברים האלה של... צריכים להבין שבטבע הכל ממוחזר. אז כמו שבטבע הכל ממוחזר, גם בבריאה כולה הכל ממוחזר. וזה מתחלק גם כן לארבעה דברים. יש בחלק באמצע עוד דברים, אבל ארבעה דברים הבסיסיים שאנחנו מכירים. יש דומם, יש צומח, יש חי, ויש מדבר. ארבעה דברים. הדברים, זאת אומרת, אם אתה תיקח את ארבעת היסודות שיש בטבע, שאמרנו קודם, מים, אוויר, אש ואדמה, זאת אומרת, זה ארבע יסודות שיש בטבע, ויש ארבע יסודות בתוך הבריאה עצמה. עכשיו שימו לב מה קורה. האדם, מה קורה בראש חודש ניסן? זה נקרא חודש האביב. אבל מה יש בו? הוא כתוב עליו שהוא קודם כל ראש השנה למלכים, הוא ראש השנה לחודשים. יש לו עוד כמה סגולות לראש חודש, אבל בואו ניגע רגע בראש חודש חודשים מולכם, בראש חודש למלכים, בראש שנה למלכים. מה זה אומר? זה לא סתם משפט. עכשיו, שימו לב מה קורה. כשאומרים מלכים, יש בעולם מלכויות. הקדוש ברוך הוא נתן
מלכות, לכל ארץ יש לה שר בשמיים שהוא המלך האמיתי שלה. גם לנו יש שר בשמיים. יש את מיכאל ויש את גבריאל. זאת אומרת, יש לו מלאכים שהם פוקדים ושומרים על עם ישראל. זה מיכאל שר ישראל. עכשיו, בכל, לאמריקאים יש שר משלהם, זה שר אדום. לכל ארץ וארץ ולכל דבר בטבע יש לו שר. השר זה מלך, זה מלכות. ומה זה ראש השנה למלאכים? שנבין רגע את העניין. עכשיו, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כי כתוב, אתה היום הולך, מי שעשה ברכת האילנות, איך אתה, מה שרן מדבר, ברוך אתה, אדוני מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. עכשיו שימו לב מה קורה, הכל פה מתגלגל ומתמחזר. זאת אומרת, רוב האנשים שכאן היו פה פעם, כמעט כולם. ואתה יודע שהיית פה פעם, אבל אתה, אין לך את היכולת להבין שהיית פה פעם, ובאיזה תפקיד היית. אומרים, יש כזה משפט שאומרים, כל העולם במה וכולם שחקנים. זאת אומרת, תחשוב שמי שמכיר את עולם הבמה, ששחקן יכול היום לשחק את פלוני, ומחר את אלמוני, ומחרתיים את פלמוני. זאת אומרת, אתה שחקן של החיים, וגם אתה בחיים שלך היום סוג של שחקן. עכשיו, מה קורה באמת, מבחינת הרעיון? בראש חודש ניסן, יש עצירה בשמיים, שבו הכל מתחדש. עכשיו שימו לב, כל אדם, אני לא מדבר כרגע עכשיו על עם ישראל, אני לא מדבר כרגע על העולם כולו, יכול להיות עכשיו כבשה, שהיא נקראת מסגרת חי, שרק אתמול היא הייתה עציץ, ושלשום היא הייתה אבן, ולפני שלשום, היא הייתה בן אדם. עצם המעשה של האדם שברא העולם, מתוך תוצאת שבירת הכלים של אכילת עץ הדעת, וכל מה שקרה פה וקורה פה, האנשים משחיתים את דרכם. מכיוון שלא עושים פה מבול כל יומיים, אז מה שיש סוג של מבול רוחני. המבול הרוחני אומר יום המשפט. זאת אומרת, יותר נכון, יום ביצוע המשפט. ופה תקשיבו ותבינו טוב טוב, את או אתה בנים של סבא רבא שכבר לא פה, או סבא רבא של רבא. עכשיו אתם יודעים, מזמינים אותו בראש חודש ניסן למשפט. על מה הוא נשפט? הרי הוא כבר בעולם האמת, אם הוא לא יתגלגל. אבל מה עושים לו? הוא לא תראה. אתה ירדת לתקן בתור גלגול של פלוני, ולא תיקנת. עכשיו, יותר גרוע מזה, עכשיו יצביעו על פלוני או אלמוני, ויגידו לו, תשמע, אתה רואה את הבת שלך? היא עכשיו רוקדת בנובה. אתה רואה את הבן שלך? הוא עכשיו סוחר סמים. אתה בחטא שלך, תגיד, אבל מה, תגיד, מה אני רוצה, מה אתה רוצה ממני? אני יכול לשלוט על העולם שאחרי זה? תגיד לך, תראה. חייבת להיות בשרשרת המעבר בין דור לדור פגימה. והפגימה חייבת לבוא מאיזשהו צד שפגם פעם. הפגימה של פעם, כי כתוב, אבות אכלו בוסר ושיני בנים תקענה. רגע, מה הוא השם כשהוא, מה הוא השם? מה הוא השם? לא, איתן, אתה לא מבין פה, חבל שאתם מוצאים אותי מהשיחה ואתם, זה דברים מעניינים, חשובים לכל אחד.
אותיות אנגלית אלו אותיות של כישוף. אסור לך לדבר אנגלית, אסור לך לשים אותיות באנגלית, לא על הבגדים שלך, לא על הנעליים שלך, על שום דבר. ואם לא הבנת את זה, כנס לשיעורים אחורה, תלמד מה זה כישוף באותיות של מצרים של היום. אבל אני חוזר רגע לדברים החשובים. אני מבקש מכם, זה לא קשור לשיעור שאני מדבר, זה גם מפריע. יש פה קהל שצמא לשמוע, למה לקלקל? לא צריך תגובות, בואו נרד מהתגובות האלה. רן אילי אמר, הוא יודע מה שהוא אמר, וג'ון צריך להפיך את זה לעברית. עכשיו תראו, הדברים האלה הם צריכים להיות, מבחינת הרעיון, תובנה של כולם, ופה זה סוג של שיעור קבלה שכולם יבינו, אני מנסה. אמרנו, שאם כתוב אבות אכלו בוסר, זאת אומרת אבות קלקלו, אז שיני בנים תיקן, זאת אומרת כך אומרים חזל, זאת אומרת הילד היום סובל בגלל קלקול של הסבא רבא שלו, ולכן הוא מעלים אותו למשפט בראש חודש ניסן. עכשיו מה קורה במשפט הזה? עכשיו לעומת זאת, אם אותו אחד היה קלקל, והנכד או הנין שלו, הבן של הנין שלו, עשה תשובה. הלך לחב"ד, הניח תפילין, התחיל, שמע את חיים, התחיל להתחזק. באותו רגע של המשפט שלו, הוא עכשיו מגולגל, תבינו, מביאים את הנשמה שהיא בתוך עציץ, בתוך עץ. מי שקרא היום את ברכת האילנות, הבנת מה שקראת? עזבו רק את הברכה, ברוך אתה השם, אשר לא חיסר בעולמו כלום, וברא בהם אילנות טובות לענות בהם בני אדם. זה הברכה, אבל לפני הברכה, יש שני דפים שאומרים, אתה מדבר לעץ. אתה, מי שמתפלל, מדבר לעץ. שכל הנשמות המגולגלים בעץ הזה. ואתה צריך שבעץ הזה יהיה לבלוב. מה זה, שקוראים מינימום שני עצים, צריך שלושה עצים לפחות, מלבלבים. מה זה אומר עצים מלבלבים? הלבלוב זה שרואים את הניצן. כשרואים את הניצן זה פריחת נשמה. ואתה חייב ש... עכשיו, אם אדם יתפלל מול עץ, במיוחד בראש חודש ניסן, אפשר גם עוד יום ועוד יום, אבל במיוחד בראש חודש ניסן, שהמשפט בשמיים, הוא משמש עכשיו סנגור, הוא עומד מול העץ, או מול כמה אילנות מלבלבים, בדרך כלל זה אילנות נושאי פרי, והוא אומר, הוא מתקן את הנפטרים, אתם תשימו לב מה כתוב בתפילה, שהרני מתקן את הנשמות שנמצאות בעץ. אז זאת אומרת, שתבינו, גם בפשט, זה נמצא בכל סידור, תסתכלו ברכת האילנות. ואם תקרא רגע, תעצור רגע ותבין שאתה מדבר על נשמות שמגולגלות בעצים. עכשיו, אז למה אתה מתייחס רק לעץ? העץ הוא רק צומח. אבל הפוטנציאל שלו להפוך מפוטנציאל של צומח לחי זה העלאה בדרגה. הוא יותר מתקרב, עכשיו שתדעו, יהודי שהוא בעצם... מגולגל בחיה, אם זאת חיה טמאה, אז העבירה שלו הייתה קשה. נגיד, כלב זה חיה טמאה, והרבה חתולים וכלבים שאתם רואים, זה גלגול של נשמות, גם הציפורים, גם במיוחד העורבים שאתם רואים. העורבים זה גלגול קשה מאוד, גלגול קשה של העורב, ובדרך כלל, זאת אומרת, זה סוג של בלעם, בלק, אלה מגולגלים, לפי הארי, מגולגלים בעורב. לכן העורב, אבל הוא גם עושה תשובה אותו עורב, בזה שהוא קלקל את אליהו הנביא, ואז הוא מחזיר לעצמו, הרי העורב במקור שלו היה לבן. רק בגלל שהוא התחכם נגד בורא עולם, ונגד נוח, אז הוא נענש עד הרגע הזה, ואז הנשמות בצאצאים שלו, שמגולגלות, זה אותם אנשים שכפרו, כמו שכפר
העורב או השר שלו בשמיים, שהוא כפר בבורא עולם, והוא נענש עד הרגע הזה, בגלגול של יצורים או אנשים רעים, שהתגלגלו בעורבים. עכשיו, אז זה רק נתתי דוגמה. יש עוד מיני דברים שהתגלגלו. זאת אומרת, יש עבירות שאדם התגלגל בכלב או בכלבה. זאת אומרת, הוא היה בעולם הזה, ויכול להיות שהוא היה יהודי, ויכול להיות שזה, והוא פגם בעריות, או הלך עם גויה, או כל מיני דברים כאלה. זה העונש שנגזר בשמיים. אנשים חושבים שהם עולים למשפט שיש בשמיים, יש פה שופטים, עומדים שם מי שעומד, אומרים לו, תשמע, פגמת, אומרים לו, סרט של החיים, פגמת ככה, עשית ככה, היית צדיק פה, לא היית צדיק, הולכים את המאזן, אומרים לו, תשמע, אתה חייב, אין פה גן עדן גיהנום. גן עדן גיהנום זה הברירת מחדל הכי טובה שיכולה להיות בן אדם, כי גן עדן גיהנום, אלה שנכנסו ל-11 חודש, זאת אומרת, אז הם גמרו את התיקון שלהם בגיהנום ב-11 חודש, שזה לא הרבה יחסית. אלא אם כן כאלה שרסים לגיהנום ללא יציאה, אלה בבעיה רצינית. אבל הגן עדן, גיהנום, זה הרע במיעוטו, הגיהנום, שתבינו. אם בן אדם הולך לגיהנום, עם כל הצרה, הצרורה והמפחידה והמבילה שיש שם, אומרים שיראו לבן אדם, איך, רוצה לראות איך נראה גיהנום. ראה שנייה איך נראה גיהנום, נכנס לשיתוק, אמר אני, אם בן אדם יראה שנייה איך נראה גיהנום, גיהנום, הוא יעשה תשובה מיידית, רק מהפחד שלו, לא יעשה כלום, לא יצא מהבית, עד כדי כך. כל דבר יברך, כל דבר יברך, אם אני אחפש, לא יצא, לא יעשה. תראה רגע אחד מה קורה בגיהנום. עכשיו, זה לא בגלל שהגיהנום בא להניש אותך. זה סוג של עונש, אבל זה לא שם. זה העולם קלקל, והעולם חייב לתקן. כשאתה נולדת, את נולדת, השם שנקרא לך, יקום, נולדת, זה נקרא תינוק. תינוק, תהפוך את האותיות, זה תיקון. כל תינוק שהגיע לעולם בא לתקן משהו. וגם את וגם אתה, כל אחד, אתה יכול להיות שאתמול היית עץ. ריחם עליך הבורא, העביר אותך לחי, כשר, שחטו אותך וברכו עליך. עכשיו תבינו, מה העניין של העניין של החיות, כל הטבעונים למיניהם, וכל החרטות האלה, אין בתורה וההפך. מי שהוא טבעוני, הוא כופר בתורה. כופר בתורה ממש. למה? כל החיות הקשרות שבאו לעולם, באו לפה לצורך תיקונם. כל הייעוד שלהם, ההמצאה שלהם, התכלית שלהם, המהות שלהם, היא תיקונם בשחיטה של יהודי כשרה, בברכה של השחיטה, בברכה של האוכל לפני ואחרי. באותו רגע שאכלו אותה בברכה לפני ואחרי ושחטו את הקשירה, שחיטה יהודית, היא סיימה את הגלגול. ואם סיימה את הגלגול שלה כפה והיא חוזרת להיות בן אדם, או לפעמים אם היא הייתה יותר מדי טובה, אז היא תחזור לתקופה מסוימת להיות נשמה במדורים טובים, נגיד בגן עדן או בכל המקומות שאנחנו מכירים, לא מכירים ושלא נכיר, אבל מבחינת הרעיון, שיהיה לנו תובנה על מה מדובר. העניין הוא בתוך הנשמה שבך, תבין רגע, תביני רגע, הנשמה הולכת לישון, עכשיו חיבו את האור, נכון? אז גם לך חיבו את האור. יש פה גופה מונחת על מיטה. תרצה השם, היא תקום בבוקר, לא ירצה, לא תקום. אבל ברוב המקרים אנשים קמים. מה קרה בשעות האלה של השינה? הרי הגוף לא באמת מתעייף. אתם ראיתם בשר מתעייף? עצמות מתעייפות? מה פתאום? מה שמתעייף כביכול, מה שמתעייף זה הנשמה והנפש, שהיא עושה נגיד עבודה קשה. זאת אומרת, יכול להיות, תדעו, כתוב שמתוקה שנת העובד. אז מה זה מתוקה שנת העובד? זאת אומרת, אחד שעובד, אז השנה שלו מתוקה.
עובד את השם, עובד את השם וגם עובד ומתפרנס. אז תמיד שנתו מתוקה. היום גרמו לנו שזה לא כל כך מתוק השנה, בגלל שהפרנסה ועול מה שקורה פה, מה שעושים לנו במנידה הזאת, כבר שתדעו. כל מה שעושים לנו, כל מה שנעשה לנו, זה בגלל מעשים רעים של הקולקטיב. זאת אומרת, הצדיק, אם יש צדיק אחד, או שניים, או עשרה, או למד וו, הם גורמים לעולם הזה לעמוד. תדעו לכם שמי שמחזיק את העולם זה צדיקים, וכתוב, ועמך כולם צדיקים אמה. גם הפושע הכי גדול שבהם מלא מצוות כרימון. איך יכול להיות? עכשיו תראו. עכשיו, כל המציאות שאנחנו נמצאים בה היא ירידה ערכית. ירידה בסל או מסלול הערכים שיש לך אותו טבוע ב-DNA שלך, של, שכתוב על יהודי, איך אתה מזהה אותו בכלל? אומרים לך, חזל, רחמן. קודם כל, ב-DNA שלך, אם אתה רואה אדם שהוא לא מרחם, תדע לך, הוא לא שייך לעם ישראל. כל האכזרים האלה, הם לא שייכים. אם אתה רואה פקיד מס, אם אתה רואה איזה ארור, איזה שופט ארור, אתה רואה איזה שגוזר גזרות ואכזר, הוא לא שייך לעם ישראל. כי הרחמן והגומל חסדים תבוי לו בית והביישן. אם אתה רואה אחד שמתגאה, ואני עשיתי, ואני הצבא הכי חזק בעולם, ואני ושופוני, ושופשופוני, וכולו דיבורים, וזה רוב האנשים, זה בא למשרדי הפרסום, יחסי הציבור, כולם בגאווה. הם לא יכולים להיות שייכים לעם ישראל. בשום צורה, בשום אופן, כי במבנה הגנטי של עם ישראל, שלושה דברים שלא יכולים לצאת ממנו. הוא ביישן. גאוותן אומר, הקדוש ברוך הוא אומר, אלה לא עומדים לידי. לא יכול לעמוד ליד גאוותנים. כשהוא בוחר את המשיח, המושיע הזה של חודש ניסן, שמוציא את עם ישראל ממצרים, הוא בוחר אותו בשביל המעלה הכי גדולה שיש בו. הענב מכל אדם. זאת אומרת שאתה מבין, אם אתה רוצה לשאוף לאיזשהו תפקיד מפתח בלהיות יהודי מאמין, להיות מוביל חברתי להצלת העם, תהיה ענב. תוריד את עצמך, תשפיל את עצמך, תוריד את עצמך למידת הענבה, כי כמו שהקדוש ברוך הוא הגדול והענק הזה, ברא את כל העולם, ברא אותך, ברא, עכשיו אתה חושב שהבורא מסתכל עליך, מצלם אותך במצלמות? אל תיתה, הבורא נמצא בתוכך, המצלמה נמצאת בתוך המוח שלך שחושב, אל תתבלבל. בתוך המוח נמצא האלוקים. אתה חלק אלוק ממעל אם אתה יהודי באמת. עכשיו, צריכים להבין על מה מדובר. כשאתה או את רוצים לראות סביבך מי שייך לעם הזה, מאיפה הוא מגיע? זאת אומרת, יש לו בתוך, אמרתי לכם, מה שנקרא הגדיום שלו, בתוך הפרטי הפרטים שלו, בתוך ההתנהלות שלו, בתוך הדיבור שלו, בתוך המעשה שלו, הוא אומר לך, תשמע, אם אין לו את שלושת התכונות האלה, מיליארד אחוז הוא לא יהודי, נקודה. אם הוא לא ביישן, אם הוא לא גומל חסדים, גומל חסדים לא יכול לראות שמישהו אחר סובל. הוא גם רחמן, מה זה הוא לא יכול לראות? אם בא בן אדם, אומר לך, תשמע, צריך ככה וככה, בוא נציל אנשים, אז אתה לא מצטרף אליו? אתה לא רחמן. אם אומרים לך לתרום ואתה לא תורם, אתה לא רחמן, אתה לא יהודי, אין מה לעשות. תלך תסתכל במראה, תן לעצמך שבע סתירות, תגיד, תשמע, מה הולך איתי? מה אני עושה בעם הזה? אז יאללה, בוא ניקח כרטיס לדובאי, נלך לתאילנד, לשמיילנד, לך תחיה. כביכול במחייה שלך, כי אתה גוי, חצי גוי, שליש גוי, שמינית גוי, לא משנה. אין בך את הסממנים של יהודי. וכדאי מאוד שאם אתה חושב שאת או אתה כזאת, תחזור לשם מהר,
אולי הוציאו אותך מדרך ישר, אולי, אבל זה דברים גנטיים פנימיים, אבל רוחניים כמובן. אבל זה אני שם רגע בצד. אני חוזר רגע לעניין הזה של הגלגול של חודש ניסן והמשפט בשמיים. שתדעו כרגע, זאת אומרת בראש חודש יש משפט. מהו המשפט הזה? המשפט של כל הגופות האלה ששוכפות במיטות, הם נושמים עדיין. אבל הנשמה עולה למעלה. היא מוסרת מה שנקרא דין וחשבון יומי. מה היא עשתה באותו יום? במה היא הועילה? במה היא עשתה צדקה, חסד, רחמים, בנתה עולמות? ופה, של מי שעובד את השם, או עובד בעבודה שהיא מקדמת את עולמו של הבורא, זה אומר שמתוקה שנתו, מתוקה שנת העובד. זאת אומרת, הוא עכשיו במתיקות. זאת אומרת, כי למה? הוא בדין וחשבון שלו עבד את השם, התפלל, עשה חסד, נתן צדקה, עשה פה, העיר תאי, אמר לה הוא, עשה ככה. כל דבר שעשית טוב, זה עולם חסד ייבנה. כי כשהבורא ברא את עולמו, הוא ברא אותו לצורך עשייה. כי הכל הוא ברא ואמר, תשמע, עשיתי הכל, הנחתי לך עולם מושלם. לך תעזור לי עכשיו, איפה שאתה קלקלת לתקן, ועכשיו תעזור לי להחזיק אותו. אז הוא אומר ככה, אשר ברא אלוהים, תעצרו, לעשות. את כל אשר ברא אלוהים, הוא ברא לצורכי עשייה. אז עכשיו, אתה עכשיו מושתל תודעות. אתה חשפת או נחשפת לכל התשקורת. שיקרו אותך בלידה, שיקרו אותך בכל מצב שאתה נמצא, הכל סביבך זה שקר. תגיד שאני מדבר עכשיו דברים באלמה, אולי אתה לא יודע בדיוק מה, בדיוק איך להבין את הנוסחה של זה שמדבר איתך. אז כדאי מאוד שתבין רגע דבר מאוד פשוט. אנחנו נסמכים על דברי חז"ל. אומרים חז"ל שהעולם הזה, כותבים את זה בארמית, נקרא עולם השקר. בארמית, אלמא דשיקרא, עולם שכל כולו שקר. עכשיו רגע, אתה הרי חותם האמת. אז תשאל, חותם האמת של הבורא, א', מ', ת', גם ב-22 אותיות, תיקח. א', תגיע לאות ה-11, שזה האמצע, זה מ', תגיע לאות האחרונה, זה ת', א', מ', ת', זה אמת. זאת אומרת שבתוך ה-22 אותיות שלו, החותם של בורא עולם הוא אמת. אז מה זה אומר שהחותם שלו אמת? איך יכול להיות שכל העולם שהוא ברא מתנהל בשקר? אז זאת נקודה מאוד מעניינת שצריכים להבין, ככה בדיוק הוא ברא אותו. ככה בדיוק הוא ברא אותו, עולם של שקר. כי אם אתה תלך במבחן המציאות ותדבר רק אמת, אז אתה, תראה, יש בין שם איזה מישהו שרוצה עכשיו מבת זוגתו, יחס. אז הוא הולך, קונה לה איזה משהו וזה, ולא בא לו לעשות את זה באמת. הוא מחמיא לה, או אותו דבר ההפך, היא מחמיאה לו וכאלה, אבל בתוך ליבם הם לא מתכוונים. זאת אומרת, יש דבר כזה. גם אנשים שנשואים או כאלה שאוהבים אפילו, אבל באותו רגע לא בא לו. אז זאת אומרת, באותו רגע הוא שיקר. זה, לקחתי רק דוגמה קטנה, אבל זה יכול להיות אפילו עם ילד, הרי כשאבא נמצא עם ילדים, אז אין לו סבלנות, לאבא אין סבלנות. היום אתה רואה את האנשים, הולכים לך את הגברים עם חסרת שישימו נעלי עקב, והתופפו על המדרכות עם עגלה של ילד. זה לא תפקיד של אבא, אין מה לעשות. זה דבר כמו שפסח, לא תפקיד של גבר. זאת אומרת, כל הדברים האלה, עכשיו לאישה, ברגע שהיא עושה פסח, הוא מנקה לפסח, הוא מכינה את הפסח. אז זאת אומרת, השכר שלה הולך לבעלה גם כן, זאת אומרת, אבל חוזר אליה כמעגל רציף. עכשיו, אם היא תיקח את הבעל ותיתן לו נקות מקרר, תיתן לו לעמוד על שולחנות, היא בעצם פגמה פה. צריך לעזור לאישה חס וחלילה שלא יצא שלא, אבל אם הוא, ואנחנו רואים את זה בהרבה מקומות, שאתה רואה שהגברים הפכו לנשים, אז אתה רואה את מוצא אותם מקרצפים וכל הסיפור הזה שזה לא, הם צריכים להיות בבית המדרש, הם צריכים להיות, להבין את החיים ולהציל אותם.
עכשיו, אז תגידו, מה כל השקר הזה שהעולם ברור נמצא בו? אבל, אז אני אעביר את זה, למשל, שסיפרתי אותו כבר כמה פעמים, אני אגיד אותו עוד פעם, כי אין דומה, שונה תלמוד, דומה ל-101, תלמד ב-101, האסימון אולי ירד, אם אתה תלמיד חכם. אז תראו, כתוב, כותבים הנביאים, וצריכים לדעת ככה איך קוראים את הנבואה. הנבואה באה ואומרת, תראו, בעת הזו של ה... שבה כל הצרות יגדלו, שזו העת שאנחנו נמצאים בה, כביכול, וישראל יושב לבטח, כל הזמן כותב, יש לי צדיקה ילמד, יש לי את הצבא החזק בעולם, יש לי את ההייטק, ואין לו כלום, שקרן, כוחי ועוצם ידי, כי זה בתוך עולם השקר שהוא מצוי בו. מתי הוא מתעורר? כשמפוצצים לו את השקר בפרצוף, אומר שהצבא שלך לא שווה כלום, הרגו לך כמה פלסטינים, הרגו לך אלפים בשתי דקות, ועוד היד נטויה, ורק אם לא השם קם ושמר עליך, לא היית עכשיו במצב הזה. עכשיו אתה רואה היום, בכל התשקורת שלהם, היא כותבת, הם כותבים, רק שאנשים פשוט מחושפים, אומרים להם, תראו, הרמטכ"ל, ראש הממשלה, כל הקצינים, הבודיעין, כולם מכרו אתכם, כולם בגדו בכם מקצה לקצה, לא בגדו בכם סתם, אלא בוגדים בכם כרגע. הם שולחים אנשים למוות בתוך עיר שיודעים שהיא של מוות. העיר הזאת יכולה הייתה להיות מחוסלת מהאוויר, מהים, מחוסר מים, מחוסר דלק, מחוסר חשמל, שכל המפתחות האלה נמצא אצל הממשל. כשהוא שולח 10,000 איש להישאר בלי רגליים וידיים כביכול בגלל 200 חטופים, שלך תדע אם בכלל הם חיים, לא שחלילה, יש, התורה קבעה פדיון שבויים, יש לזה כללים מאוד ברורים, חזקים, משוננים, שאתה רק צריך לשאול תלמיד חכם, יגיד לך מתי פודים שבויים. לא הורגים 2,000 חיילים ופוצים 10,000 ומפנים 200,000 איש מהבתים בשביל 200 איש. נכון או לא? במיוחד שמתים פה כל יום ויום מתאונות דרכים, מהזריקות שחטפו, מכל מיני תעלולי רצח של מזון מהונדס, של מים מעורערים, של כל מיני דברים שאתה אוכל ושותה ואתה מתקרב למוות. אתה חייב להבין, רוצחים אותך פה. אתה לא רוצה לשמוע? שים עוד את המאוזניים, תלחץ ערוץ ברודווי, לך עכשיו לחגיגות ה... לא יודע איזה חגיגות. אתה רוצה להתעורר? אתה רוצה להבין שאתה... יש עכשיו צלף שיורה בך? אתה לא רוצה, אתה לא רוצה להבין את זה? שלחת בן לצבא, שלחת אח לצבא, חיילים שהם כולם בנים ואחים שלנו. תשמע, הם בסכנה קיומית. אני אסביר לכם שמישהו רוצח אותך, הוא גם מתכנן איך לרצוח אותך. לא סתם כל החיילים, יש להם פאות והם תלמידי ישיבה, זה לא מקרי. יש פה עניין של לרצוח, לחסל, לרסק את כל עובדי השם. יש לך פה מישהו שמממן שלטים בעשרות מיליוני דולרים נגד ראש הממשלה, נגד... עכשיו תבינו, הראש ממשלה אותו זבל כמוהם, אין פה בכלל זה, אבל... אתה שותק כשכך, עכשיו, מה רואים הערבים? רואים את ההפגנות האלה בקפל נון, אתם יודעים מה זה קפלן? נון זה 50 שערי תומה. אלה רוצים לקפל אותנו לתוך ה-50, לתוך 50 שערי תומה. כי אז יודעים שהלכה ישראל. והם עושים את זה באמצעות מי שמתחזה ליהודים. הם לא יהודים. הם מקבלים 750 שקל לכל כמה שעות שהם באים להפגין, מקבלים מסעה, מקבלים שם את כל זה מארגן כנראה מחמוד ברח ועוד כל מיני יצורים ש... אז זה לא משנה מחמוד או... כי הפעם זה סוכן של סוכן של ה-CIA וזה סוכן, שניהם סוכנים, כל הצבא שלך מי אלוף משנה ומעלה סוכנים, אתה לא יכול, אתה יכול להגיד לי אתה טועה, אתה... בוא תבדוק את זה במבחן המציאות, לך תראה מה זה קרן וקסנר, לך תראה למה כל אחד מאחרי אלוף משנה הולך לשנה, שנתיים, שלוש, ארבע לחינוך מחדש אצל האמריקאים. מה הוא מקבל שם? איך הוא בעצם הופך להיות, איך הופך להיות המחמוד, להיות סוחר הסמים הכי, הסוחר הסמים החוקי
בכל המזרח התיכון, ומסמם את האנשים פה, ומהמיליארדים שהוא עושה מהאנשים, מהסמים, הוא מממן את השלטים האלה שעולים עשרות מיליוני דולרים. עכשיו, אתם נוסעים ברחוב, רואים שם שלט, זה עולה מיליונים. אתם רואים, אתם מקבלים בכל מיני כאלה, הוא השם, אתה השם, בשבילי זה אתה השם, אתה הבורא, השם זה ב-A, לא ב-א'. ומי שהשמים זה אנחנו, סתכלו במראה, למה אתה מקבל ראש ממשלה כזאת? פני הדור, תדעו לכם, כפני הכלב, ופני הדור שקיבלו, אומרים שמעמיד עליהם מלך, כשהם חוטאים והם נופלים והם יורדים, מעמיד עליהם מלך שגזרותיו קשות כשל המן. עכשיו אתה בתוך המן. הגזרה שלו ביוד ג' בניסן הייתה. והוא הפיל פור. והמן, הגזרה שלו לא סתם קשה, כי יש לה חותמת ביצוע. חותמת ביצוע, וכל זמן שקורה בשמיים, חוזר כל שנה ושנה לאותה נקודת זמן, שיכולים לפגוע בנו בדיוק לפי הגזרה שהייתה אז. אבל הכל תלוי במעשים שלנו. אבל עם ישראל הוא קשה עורף. הוא כל כך, מה זה קשה עורף? הפרעו שבתוך עורף זה אותיות פרעו. הקושי הזה של הפורענות, הקושי של ההפרעה הזאת, לא יוצאת לו מהחיים. הוא כל הזמן חייב להמשיך ולהיות קשה ורע ומרושע. וכמה שיש יותר רשע מסביבנו, ואתה קורא לקרוא מודעה בעיתון שלפני שעה הלכו 4 חיילים, זה רשע ופשע, ושאתה שותק, אתה מסכים לזה ואת מסכימה לזה. כי החיילים המסכנים האלה לא היו צריכים למות. זה לא מלחמה נגד ארץ, זה מלחמה נגד עיר, ועיר שכולה צריכה השמדה ולא יעזור לכם כלום. זאת אומרת, והשמדה שהייתה שם היא לא, כי אתה אומר, אומני זה שורש אמן. אז אתה חלק מאמן, כשאתה פתאום אומני. על מי אתה אומני? על מי שעכשיו רצח תינוק, ואם הוא לא רצח אז הוא עודד לרצוח, ומחר הוא ירצח אותך? לכו תקשיבו מה זה פלסטיני. העליתי איזשהו וידוי של פלסטיני, כדאי שתראו את זה, זה אצלי נמצא במה שנקרא בקיר או בדף הבית. הוא היה פלסטיני שעבר, חזר בתשובה, יש כאלה? מה הוא אומר? תקשיבו טוב. וזה, אנחנו יודעים, מי שיודע מכיר את זה, אומרת, שמע, הערבי שגודל, הישמעאלי, הפלסטיני או לא פלסטיני בכלל בכל העולם, איפה שיש ערבים, מבחינתם, יגיע רגע שכל היהודים חייבים למות. ומי שיהרוג אותם זה הם. אבל כל עוד לא הגיע הרגע, הם יעבדו על אש קטנה. עכשיו, יש כאלה שרוצים להקדים את המאוחר, כמו שפה רצו להקדים את המשיח לפני הזמן. הם טוענים שהמשיח שלהם יבוא כשכל היהודים ימותו. זאת אומרת, אז איך? הרי את מה שאני יודע, הביוב לא יודע, מחמוד לא יודע, כל המפגרים בממשלה לא יודעים, גם השמאלנים, בטח שהם יודעים, אבל הם מקבלים מיליארדים בשביל לשחק את המשחק הזה, שאתם תהיו מונשמים מורדמים ולא תבינו איפה אתם חיים. כי אם אתה לא רוצה להבין איפה אתה חי, אז אתה רחוק מרחק שנות אור מהמציאות שאתה חי בה. בשביל זה אפשר לעשות בך מה שהם רוצים. אז מתי תתעורר? מתי תתעוררו? מתי? כשהאקדח יהיה ברקה ורק ילחצו? או שתיכנסו בזמרה לחדר הזה שקוראים לו מקלחת המוות? אתה לא יכול, כתוב, יש הוראות התורה, אם אתה בן תורה ובן ישראל, התורה אומרת לך, אל תהיה אומני. אתה רוצה להיות רחמן, יקבע כללים. רחמן על מי? על אחיך. על החייל שעכשיו נהרג תרחם, לא על 10 תינוקות ערבים בבית חולים שהושמדו, עליהם אל תרחם, כי אלה יגדלו ויהפכו. ויש לי סיפור אפילו אישי, נזכרתי בו שבוע, הייתי, אני שירתי באז התקופה, לא משנה, זו התקופה, אני זוכר את זה טוב, דברים שנחרטים לך, הייתי אז צוער בקורס צינים בבה"ד 1, ולקחו אותנו לעזה. עכשיו שימו לב, היינו שם באיזשהו תפקיד וזה, ואז עמדנו שם באחת החצרות שם, לא חצרות, בעיר כיכר כזאת, אחת הכיכרות המרכזיות שלהם, ואני אז הייתי בן 19 או משהו כזה. בקיצור, אני עומד ואני רואה כמה ילדים, אתם יודעים, כאלה שם שהיו לא רחוק, ואנחנו חיילים.
אז היה לי בזה, אז היה תקופת המצופים, אתה יודע מי שהיה תמיד, יש לך תמיד בתיק כמה מצופים. וזה חיינו במצופים. אז ופל מצופה זה נקרא מצופים. ולקחתי שניים כאלה, והלכתי לילדים שם, אתה יודע, בלב טוב כזה, ולתת להם, אמרתי על הילדים, עובדים שם, תן להם מצופה. אבל אני נותן להם את המצופים, אני הולך שתי צעדים, שלוש צעדים אחורה, כאילו אני חוזר, הילד מרים אבן, הוא ילד קטן, קטן, אולי בן שלוש, ארבע, מרים אבן וזורק עליי. השני מרים וזורק. אמרתי ככה, לקחתי אבן יותר גדולה וזרקתי על הילד. מזל שלא יריתי בו, מזל שלא. קפץ עליי, יש מדח המדריך של הקוד, קפץ עליי. חיים, מה אתה עושה? יעיפו אותך מקורס קצינים. אמר לי, מה? מזל שהוא לא ראה, והוא לא ראה. אמרתי, תגיד לי, אתה השתגעת. אתה השתגעת? אמרתי לו. הילד הזה עכשיו זורק עליך אבן, ואתה תשתוק, מחר הוא יראה בך. ואתם יודעים מה? זה בדיוק מה שקרה. הילדים האלה שלפני 20 שנה, היו, או 30 שנה היו בני 3, גדלו להיות בני 20 ו-30. ומי שזרק אבן על חייל בגיל 3, יזרוק עליו RPG בגיל 20 ו-30. ככה זה עובד. אז על מי אתה מרחם? על מי אתם מרחמים? עזה, מבחינת נבואה, צריכה להימחק מהעולם. זו דעתי גם. אני לא יודע אם זה לא דעתכם. מה אתה מגדל בגבול? תעיף אותם. תעיף אותם. אתה רוצה להיות אומני? אל תהרוג אותם. שלח אותם לרפיח, שלח אותם למצרים, שלח אותם לירדן. למה אתה צריך אותם אצלך? מה העולם יגיד? העולם אוהב לראות אותך מת, סובל, קורבן, מושמד. זה העולם. כולל בבית הלבן. למי יש בית לבן? תגידו, לאן הלך יעקב כשהוא ברח מפני עשיו? הוא הלך לבית של לבן. זה הבית הלבן. אם הלכת, תבין, ואתה אומני, מחזיק בה, אז אתה חלק משורש אמן, ואתה תושמד בעצמך, כי כתבה התורה, כתבו חכמים, כל מי שמרחם על אכזריים, הוא בסופו של תהליך יתאכזר לרחמניים. זה בדיוק מה שקורה פה כרגע. כל הממשל הזה, הוא מתאכזר לאנשים טובים, הוא רוצה עכשיו לגייס בכוח חרדי, בכל העולם כולו. הוא לא מבין שהתורה מחזיקה את העולם. תגיד לי מה שתגיד לי, בכל העולם יש שבט לוי, גם פרעה, שהיה הבוס של כל העולם, לקח את שבט לוי, זה לוי זה לומדי התורה, לומדי המקדש, ושם אותם בארץ גושן. כשהייתה השיעבוד, הם לא שועבדו. הם לא שועבדו בגלל שהם לומדי תורה. אם תסתכלו במסמכים של אניה הזה, לא יודע, זה גם האמן הזה החדש, למרות שהוא לא מפחיד אותי, כי הוא הרי חלק מתוך המחתה. ראש השבק פי מיליארדים יותר מפחיד אותי מאניה, כי אניה זה דמות מצוירת של התשקורת. מי שהרוצח האמיתי זה ראש השבק, ראש המוסד, ראש הממשלה והרמטכ"לים שלך. אתה לא יכול להתעלם מזה. הם הרוצחים. אם אתה אומר הפוך, אז אתה פחדן, ואתה לא כשאתה פחדן, אתה לא מודה באמת, אז אתה לא איש של אמת. אז פה כדאי שמאוד שתעלו קצת במחשבות שלכם, להבין מי האויב האמיתי. עכשיו, הדברים האלה צריכים להיות ברורים. זאת אומרת, כשאתה בא, הולך נגד חרדי. מה זה חרדי? יש קבוצה קטנה בעולם. הרי אם בוא נשאל מה זה עם ישראל, בוא נשאל רגע עם ישראל, בוא נשאל. יש בעולם כמה? 7 מיליארד, תניח שזה המספר, לא ספרתי, לא יודע. זה הממוצע שהם כותבים. כמה יהודים שנחשבים יהודים יש בכל העולם? במקסיקו, בארצות הברית, בקנדה, באיטליה, כמה יהודים יש? תעשה חשבון
אולי תגיע, אולי נגיד 15 מיליון. כל אלה שבישראל. עכשיו תתחיל לעשות סדר. מתוך אותם 15 מיליון, כמה אנשים עובדים את השם? כמה הולכים כל יום מתפללים, הולכים למקווה, עושים מצוות, גומלי חסדים, עושים תרומות, מעבירים מעשרות, מקפידים על קלה כחמורה, אוכלים רק כשר, מקושר, ואם יש להם ביטחון. כמה כאלה יש? כמה יושבים על הסטנדר שלומדים תורה? כמה? בוא נגיד, מכל המיליארדים שיש בעולם, 2 מיליון. 2 מיליון שהם קשרים, כאילו, לפי הספר. מתוכם גם אפשר עוד להוריד. אבל זה כל העולם. 2 מיליון. 2 מיליון שמחזיקים את כל העולם כולו, כי בלי ישראל, בלי אבל, פיהם של תינוקות של בית רבן, לא יחזיק העולם על פית המיליארדית של שנייה. ומי שלא מבין את זה, אנחנו צריכים לחזור עכשיו למה שאנחנו באמת, אם אתה שייך לשם, אם את שייכת לשם. כשאומרים לך לעלות להר ציון, אתה לא עושה לחיים טובה ולא לאף אחד, אלא רק לעצמך, שאתה בודק אם אתה שייך לקטע רוחני. ישבה אתמול בחורה ואמרה, תשמע, אני לא מרגישה פה, זה לא הסטייל שלי. סבא, אף אחד לא הזמין אותך, בת, מה זה לא הסטייל שלו? את מסתכלת על סטייל? מה רצית שיהיה פה עכשיו? את כל מה שאת רואה בטלוויזיה, שאני אביא לך שם שולחנות מזהב, במקום הפשוט הזה. במקום הפשוט, הפשוט שבפשוטים, באותו הר ציון, זה חצר מלך מלכי המלכים. ואם אתה לא הרגשת צורך, ולא לקחת חופש, ומצאת 1,000 סיבות לא להגיע, אתה גר רחוק, יש לך עבודה, תדע לך שבתוך הנפש יש לך חוסר עצום, או תדעי לך, של שייכות. למי שבאמת אתה חושב שאתה שייך אליו. ואני לא מדבר על אלה שיש להם בניות, רפואיות, או ילדים שהם לא יכולים לעזור, וכל מיני סיפורים אמיתיים, אז זה אלה כאילו כן באו. ופה אתה בודק, זה לא אני בודק, הקדוש ברוך הוא עושה בירור, אומר, תשמע, יש לך אנשים, עולים לשידורים, אתה רואה פה כל מיני השמות, אתה תראה גם אחר כך. הם לא עולים איתך להר ציון. זה לא איתך, אני רק פה הגורם שרוצה להביא לחצר מלכות, להגיד לבורא עולם, תשמע, יש פה 100 איש, 200 איש, 1,000 איש, שאומרים שזה המקום וחייבים לחזק אותו, לתחזק אותו ולהיות בו. והם לא מבזבזים זמן, עולים, מביאים איתם בקבוקים וסוחבים, ומביאים איתם ועולים עם סליב, או בחינים אוכל כמה שעות לפני, וברוך השם, וחיים רם רב. אז אתם חושבים שאלה שלא באו, כי אני אומר, רגע, וגם אלה שלא תורמים, אלה שלא עוזרים, וואו, ראיתם איזה מהלך היה פה? וואי, וואי, מישהו ראה? איפה רן? רן, אתה על הקו? רן אילי. וואי, זה היה הבזק שנכנס ממש מאש. איפה רן אילי? ואיפה חיים? חיים, ניסי ניסי, ואתה פה? בוחן פתע. מה שעכשיו? רק שתרשבו לי, מי שיכול לרשום וצופה, מה היה הנומרטור של עכשיו? הנומרטור של הזה? לא, לא, תיקח את ה... תספרר, אני אומר את ה... זה 2 דקות אחורה. תלך 2 דקות אחורה, אתה תראה אותו. ממש זהב כזה חזק נכנס ועשה סיבוב, אז כדאי שתיקח את הנומרטור ותעצור את זה על הסרט על הזה. טוב, בקיצור, אז תדעו לכם שכל אלה, הרי אני לא צריך לזעוק, להילחץ, להילחם,
זה הרי בסך הכל להציל עוד ועוד אנשים. וצדקה מצילה וכל אלה. זאת אומרת, אני גם מרגיש מתבזה, כי אתה מתחנן לאנשים. זאת אומרת, אתה, תבינו, חודש אחד בשביל להפעיל מערכת שאנחנו רוצים זה 100,000 שקל. ככה זה עולה, חודש אחד. ושנה זה 1,000,000 שקל, ואפשר, בהחלט, איך אמר הרצל, הוא, אם תרצו אין זו אגדה, בוא תשתמשו במשפט הזה, אם אתם באמת רוצים, אז זה לא סיפורים, זה מחר, ליד השלטים של ביבי, אתה מוצא שלט שכך וכך קורה פה בארץ, תיכנסו, ואז אתה מכניס 1,000,000 איש בבת אחת לשידור, שישמעו את השידורים ויראו. אז זאת אומרת, זה עולה ככה, זה עולה. ואם, אבל זה קל להשיג את זה, כי אם היו פה, לא אם, יש פה 1,000 צופים, 1,000 צופים מביאים מעשרות, 500, 1,000 שקל לחודש, יש לנו את הסכום להתחיל. וזה להציל עולם, אבל אתם מזלזלים. אתם לא אכפת לכם. אני אומר, יש כאלה 10, 20, 30, 40, לא יודע, 20, 30, מתנדנדים. יש איזה גרעין של 5 שאנשים מתמידים, כל השאר זה קלם פאדי, זה כאילו אתה שואל את עצמך, עבור מי אתה מתאמץ? אם הם יושבות, יושבים, רואים שיעור, שומעים את גודל הצרות, שומעים ואומרים, תשמע, הפתרון זה שאתם מתנדבים, שאתם קמים, אתם חלק מהעניין ונלחמים ומפסיקים לשתוק. אין לך זמן, אתה עובד, את עובדת, יש לך את ילדים, תוציא כסף, מעשרות אתה חייב, תרומה אתה חייב, זה לבית המקדש. ככה אתה מציל אנשים. אין דרך אחרת. כשהקדוש ברוך הוא יעשה לנו ניסים וניסה ניסים, אז עד עכשיו זה הכל ניסי ניסים. חיים יכול להעיד לנו, לא סתם הוא קרא לעצמו ניסי ניסים. מי שראה את, את העניין הזה של הר ציון, ולהבין את המוקד הרוחני שנמצא בו, אתה לא יכול לראות אותו בעיניים. אם אתה לא מתחבר לזה ומבין איפה אתה נמצא ומה הכוח של המקום הזה, אתה אומר, תשמע, איפה שאני דורך עכשיו, דרכו מלכי דוד, דרך שאול, דרך שמואל. זה צריך לרגש אותך. צריך לרגש אותך שאתה רק במחשבה, אני עומד כאן, זאת האדמה, זה הר ציון שקראתי עכשיו בברכת המזון, זה הר ציון שכתוב עליו בכל התפילות, בתהילים, אהב את הר ציון. השם אוהב ואהב את המקום הזה. למה הוא נקרא הר ציון? אמרתי, ואני אגיד עוד פעם, זה מלשון ציון. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם מהנקודה הזאת. זה כמו המהנדס שנעץ את המחוגה, את המחט, את שפיץ המחט. מפה הוא התחיל לברוא עולם. זאת הנקודה. והנקודה הזאת של ההתחלה, כי ההתחלה בעיגול היא חוזרת לאותה נקודת התחלה, גם נקודת הסיום. זאת אומרת, אנחנו עכשיו נמצאים חודש אדר שנפגש עם ניסן, זאת אומרת, ראש חודש זה נקודת הסיום. זה ראש חודש, חודשים מול אחר. זאת אומרת, נקודת הסיום היא גם נקודת ההתחלה. זאת אומרת, אמרנו, למה ניסן הוא נמצא או בחודש של ניסים או מנוסה? תבינו מה עומד פה. הניסים, אתה יכול בבו פיך, במו מעשיך, ליצור את הנס. אתם יכולים. מתפללים, מבקשים, עושים, צדקות, תרומות, לא יודע, מה שאתם יכולים לעשות, להגיד להציל. אז אתה בעשייה של צדקה. וצדקה מצילה ממוות. צדקה מצילה עולם. זה פשוט, גם היא מצילה אותך. את זה שנותן צדקה היא מעשירה אותך. זה שנותן מעשר היא מעשירה אותך. למה אתה בונקר? למה את יושבת ועוד חושבת? למה אתם כל כך קמצנים? כזאת, כי כשאני מכיר את העולם, זה רק לתת. איך אתם לא חיים ככה? זה שאומר שויראו אותנו המצרים. אתה תגיד את זה עכשיו בהגדה, אם תהיה זמן להגיד. ויראו אותנו המצרים. מה זה ויראו אותנו המצרים?
זה לא שהם עשו לנו משהו רע. הם, המצרים של היום, הם הפכו את האנשים לרעים. ורק מתי מעט של נשים שהם הבינו שהפכו אותן לרעות, אלו הנשים הצדקניות שהצילו את כל המערכת. איך הם הצילו את כל המערכת? כי יום אחד היא חזרה מלהיות מנכ״ל בנק לאומי, וראתה את הילדים מפלסטיק ואת הדשא מפלסטיק, וראתה את הבעל שהפך להיות עם חצאית, והוא מושפל בעיניה. והרי מה קורה היום בתוך הבתים? האישה עובדת, לפעמים מרוויחה יותר מהגבר. האישה היא גברית, בשביל זה גם קוראים לה גברת. אתה אומר לאישה גברת, אז היא גבר. אז אל תגיד לה גברת, היא צריכה להיות אישה. כתוב, איפה האישה הטובה נמצאת? אם היא למדה קצת תורה, אז כתוב, אשתך, הברכה הכי גדולה שיכול לקבל בן אדם, אשתך בירקתי ביתך. אתם יודעים מה זה הירקתיים בספינה? מקום שאף אחד לא מגיע, אף אחד לא רואה, אף אחד לא יודע. זה הברכה הכי גדולה שיכולה להיות לגבר, שאשתו בירקתי ביתך. אבל היא צריכה היום לשים חליפה, קומנדו. היא צריכה ג'יפ בחנייה, היא צריכה רכב, היא צריכה. מה זה צורך? היא גבר הרי אמרנו. היא חייבת להיות חזקה, להביא 20-30 אלף. זה אנשים של היום. ואז היא מוכנה לצלם את עצמה כל היום, והיא כל היום תעמוד ותוריד את הביקיני ואת החוטיני ואת הבת שלה ואחותה והילדה שלה והבת דודה. כל היום רק יצלמו את עצמם, ישימו בקיר, יושבים באיזה מסעדה, קיר זה ריק, אותיות ריק. המוח שלהם ריק, ושזה כל מה שהם עושים. אתם רואים, בחורה יושבת במסעדה, מצלמת את מה שהיא אוכלת, אז למה את לא מצלמת את מה שאת מוציאה על הדרך? צלמי לי בשירותים, תגידי לי, אני עכשיו הוצאתי את ההוגה הזאת שאכלתי, או את הסנדוויץ' הזה, המפואר ואת הכדרה שעשיתי. הכל פה זה תעשייה של בלוף ושקר. ובשביל לצאת מהתעשייה הזאת, אז אותן נשים שנקראות צדקניות, הם הבינו שהבעל צריך להיות קצת איש, צריך להיות גבר. ואיך הוא יהיה גבר? אם היא מקטינה את עצמה להיות אישה. זאת אומרת, אם לקחת מוטציה, אתה לקחת מוטציה, מה אתה רוצה שיצא ממנה? לקחת, עכשיו זה, עשו לה את זה כבר מהלידה, היא מסכנה, היא לא מודעת לזה, אבל איך תגיד לה היום, יהיה לה משבר זהות. תגיד לה, תשמעי, את צריכה לפרק את החליפת מנכ״ל שלך, ואת הקטע הבוסי שלך. עכשיו היא משוחררת מהצבא, יש לה פנסיה, היא הייתה אלופה, היא שרת התברואה, היא עובדת בעירייה, היא חברת המועצה. ולקחו נשים, כל אישה כזאת שהרמת, הפכת את הבעל שלה לקטן, וגימדת אותו, גימדת אותו עד שהוא נגמר. וזה מה שקרה במצרים של אז. אנחנו צריכים ספר, אני שואל אותך ברמיהו, אנחנו צריכים ספר. תקשיב לכל השיעורים האלה, במשך שנים אני מסביר לכולם איך תכננו את הכל, מי תכנן, איך מתכנן. דיברנו על זה שהכל פה ממוסד, מוסד זאת אותיות סדום. הנה, ראית, עכשיו נכנס עוד מלאך. תבינו, הזכוכית פה אטומה. וכל מה שנכנס מבחוץ, זה אומר שזה לא שייך, אין לו דרך להיכנס. הכל אטום מקצה לקצה. כשהוא נכנס מהזכוכית, אתה רואה אותו פתאום, זה נראה כמו פרפר, או נראה, זה מלאך. יש פה מלאכים בשיעור, מיוחד שזה בלילה. ותדעו שהדברים שאנחנו מדברים פה הם ברומו של עולם, לא בגלל שאני אומר אותם, אני פה, הנה החלבן פה מעליי, זה השליח, זה המלאך שנתן לנו את השליחות. אנחנו היום לאנשים אין סבלנות לקרוא ספרים, אני אומר לגרמיהו, וגם כן התחולה שאתה יכול להבין משיעור שאתה מקשיב לו, כי שיעור, מה זה נקרא שיעור? למה כתוב שכל העולם עומד על השיעור? הוא אומר, או תלמוד, כי אתה לא יכול ללמוד מהספר
בלי מורה. ככה זה בתורה, אומר עם ישראל, עם הספר. שמה זה ספר? למה הוא נקרא ספר? שאלת את עצמך. הרי ספר זה ראשון מספרים. אז מה יש בספר? יש כמות של מספרים, של אותיות ומוספרת. לכן זה נקרא ספר. אבל בשביל לעשות סדר במספרים, או לעשות סדר בספר, אתה חייב רבי, אתה חייב מורה דרך. זה ככה בנוי. כי אומר, מה זה שיעור? שיעור זה מידה. מידה זה, כל העולם הזה זה תיקון המידות. כשאתה שומע שיעור, ואז כל, אתה היום קראת ספר, אתה יודע מי כתב אותו? אתה יודע מאיזה אינטרס הוא כתב אותו? הרי שום ספר לא יצא לאור אם האילומינצים לא נותנים לו אישור. זאת אומרת שרוב הספרים שאתה מכיר, זאת אומרת, הם ספרים מטעמם. זאת אומרת, גם איך הם מלמדים אותך, איך הם עושים את ה... עכשיו, למשל, אתן לך דוגמה. על טלוויזיה יש פטנט רשום שהיא מאפנטת, שהיא גונבת מוח. פטנט רשום. זאת אומרת, לפי הפטנט הרשום, אבל התשקורת הרי למי שייכת? לאלה שבטלוויזיה. אז אתה תשמע אותם אומרים על עצמם, תסגרו את הטלוויזיה. הם לא יגידו את זה. אבל אצל אלה ששולטים, למשל אצל בלעם הזגג, שנקרא ביל גייטס, הילדים שלו, אסור להם לראות מסכים כל ימי חייהם. המשפחה שלו, המקורבים שלו, לא רואים מסכים. זאת אומרת, כשאתה לא רואה מסך, אז אתה מבין שאתה פחות מחושב, כי יש לה תהליך הזה של טלוויזיה, לשבת ולראות עכשיו את הביוב עם הסמל של הכישוף, סמל ההיפנוזה, אז אתה יודע שזה כישוף, כי אם אתה, יש לי את הפטנט, את המספר פטנט, יכול להראות לכולם, אז אתה מבין שזה רשום במשרד הפטנטים העולמי. טלוויזיה עובדת על גניבת מוח בכישוף, או היפנות תקרא לזה. אז יש לך מידע, מה אתה עושה איתו? מה אתה עושה עם המידע? יש לך ידע, אתה קורא בספר, אז אתה יודע. אתה לא עושה כלום. גרמאו, אתה עושה משהו עם זה? זה שאתה יודע, למדת את השיטות. אני שואל אותך, כי גרמאו כדוגמה, או את כל אחד אחר פה. אתה יודע, אתה גם שמעת ממני, או שמעת מכל מיני מקורות, הבאנו הוכחות, הבאנו סרטים. זה בחיים לא משנה כמה אתה יודע, מה אתה יודע, איך אתה יודע. ואיזה כמויות התאים של ידיעה, הדבר שמשנה מה אתה עושה פיזית עם מה שאתה יודע. התייצבת, קמת, תרמת עכשיו כסף, אמרת, תשמע, אני עכשיו הולך להפוך עולם. חיים, אתה תצריך אותי. מה אני יכול לעשות? זה נקרא לעשות. כשיש גרמאו אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, אז ככה מתחיל המסע הגדול בעולם, מתחיל בצעד של הראשון שמתחיל אותו. הבניין הכי גדול מתחיל בצעד הראשון. רק כשאתם יוצאים כבר מהעודף ידע שלכם ומהשפיטות הזאת, שאתם שפוטים של המערכת בלי לשים לב, איך אני יודע מי אמיתי? מי שתורם. מי שבא, עולה להר ציון, שם הסירייה. זה אמיתי. כל השאר קלם פאדי, אל תבואו, לא רוצה לשמוע, לא רוצה להתווכח, אתם לא אנשי אמת. אם אתה רואה בן אדם מוציא את הנשמה בשביל להציל אותך, את אחיך, עוד בן אדם, ואתה לא מצטרף אליו, למה? לשם מה? מה, באת להעביר שעה? באת להעביר שעתיים? בשביל לשמוע, להגיד, וואלה, בוא נתעדכן? זה לא שם. הקדוש ברוך הוא בוחן אותך במעשה, אנחנו פה בשביל להציל. אנחנו פה, אני לא מדבר על בן אדם אחד, שלא ייפגע לי עכשיו, גם אותו, אני מדבר על אנשים. אלה שעולים, מתייצבים, אז אני יודע, אלה אנשים אמיתיים. אלה שעולים, זה איש של אמת. לוקח, בא מבאר שבע, בא מנהריה, בא עם סלים, בא מרמלה, בא משם, בא מפה. אתה רואה אנשים אמיתיים, לא חושבים, לא רוצים לחשוב. מה שאתה אומר פה, קלטנו, בדקנו, אמיתי, בוא נבצע. אבל עוד אין מספיק אנשים, זאת אומרת, כי אין עוד קופה לבצע. אז אתה אומר, אבל לאט לאט, שם מהקצת הזה של האנשים, יהפוך את זה להרבה מאוד, ואני יודע, ואני סמוך ובטוח שזה מה שיקרה. ובעזרת השם,
אני מקווה שהחכמתם פה, הבנתם את הדברים שעומדים פה. אני על חודש ניסן, רק שאם לא סיימתי אני אמשיך מחר, אבל אני רק אגע בנקודות האלה. שבאותו זמן של הגלגול זה בראש חודש ניסן, זאת אומרת בו הנשמות המצפצפות, והם, יש נשמות שאין להם תיקון. ואתה בזמן הזה, בזמן של תפילת היום עמדתי והתפללתי, ואני ביקשתי על הנשמות שאין להם תיקון. אתם חייבים להבין, מי שעוד לא עשה את התפילה, אתה חייב לבקש על הנשמות האלה, שמסכנות ושוטטות בעולם, אין להם תיקון, כי אין להם פה כל מיני עבולות ועבירות, וצריך לקרוב לנו על הנשמות האלה, כי אתה לא יודע מי הם בכלל. וכמו שיקב לך עכשיו, אם חס וחלילה תגיע גם אתה ליום התיקון, אז עדיף שמישהו יעשה את זה גם עבורך, או עבורנו, כי אף אחד לא יודע, כי אין אדם שאין לו שעה ואין לו מקום. ולכן הדברים האלה של הזמן המיוחד הזה של ראש חודש ניסן, אתם צריכים קודם כל להבין שאתה מפחד מאיראנים, או מפחד מאלה, זה הכל הפחדה ותעתוע מוח. כי האיראנים לא באמת קיימים. כי האיראנים, אם אתה ראית את הפרלמנט שלהם, הוא פירמידה אחת גדולה. זאת אומרת שהוא אילומינט, זאת אומרת שהוא שם חלק מהעניין. עכשיו, השלטון או השליטה הזאת של בעם ישראל, הם יכולים לשלוט בך בתוך גלות מסוימת כשאתה נותן להם. כי עכשיו הגעת למצב, אין לך באמת יום עצמאות ואתה לא עצמאי, ואין כזאת מילה בעברית עצמאות בכלל. כי עצמאות זה עוצמתי. אין לך שום עוצמה, כי העוצמה היחידה שיש לך זה מעצמות יוסף. מהדרך של יוסף ושל דוד המלך. ושל משה רבנו. כל העוצמות אתם יכולים לקחת מהתורה עצמה. ואנחנו כולנו חייבים לחזור לאותה נקודה. כי כל מה שקורה היום זה אנשים שאיבדו את הדרך. זה אנשים טובים ברובם. זה לא משנה איזה כיפה יש להם, ואיזה זקן יש להם, ואיזה השקפה. בשבילנו אין חילונים, ואין דתיים, ואין את הדברים האלה. יש אחדות של עם ישראל. עבודת הבירור נעשית מתוך העם עצמו, מתוך האנשים שסובבים אותנו, כשאנחנו באים מתוך אהבת האדם ואהבת ישראל באשר הוא. אנחנו באים מאהבה, כי כל מה שיציל את העולם הזה זה אהבת חינם. אבל אהבה למי? אנחנו רוצים, תשמע, אם שמו לך עכשיו מלך שגזרותיו קשות כשל המן, ויש לך היום את המפקדים האלה בצבא, ויש לכם כל מיני אנשים שעושים לכם רע, אתה חייב לקום, להתקומם. הכוח אצלך, לא אצל 120 מטומטמים, או כמה שבקניקים, או כמה, זה לא אצלהם. הכוח אצלך. וגם השבקניקים האלה, אם יש להם שכל, היו צריכים להצטרף אליך. אלה שלמטה, אלה שלמעלה, לא יעזבו לעולם את הנוח, את המני מזומני, קנו את נשמתם. והקדוש ברוך הוא יבוא חשבון עם כולם. יבוא חשבון. וזה יקרה בקרוב לדעתי. אם לא יקרה בקרוב, אז גלתה עלינו הרע, ואסור לנו להתייאש. אסור להתייאש בשום מצב, בשום מקרה, בשום דבר. אל תיתן ליוש לחדור. תתייצבו בלב אחד כאיש אחד. נהיה קבוצה או של אנשים שיודעים שבתוך תוכם יש להם את כל האפשרויות לשנות את מה שקורה. וכמו שכתוב, כל עוד הנר דולק, כל עוד הנר דולק, ניתן ואפשר לשנות. תוחזו בפתגם הזה, צאו מהשתיקה שלכם, תתרוממו, תרימו ברוח, תבינו שהכל מצוי ומסור בידינו. ועם ישראל הוא עם הנצח. עם הנצח זה לא סיסמה, זה עם שמנצח את הכל. הניצחון שלו זה לא בקרב, בקרב זה בקטנה. הקדוש ברוך הוא הולך לפניך והוא עושה את הניצחונות. הוא רוצה שתנצח, למנצח מזמור, הוא רוצה שתזמר את כל ההפרעות, הוא רוצה שתנצח על כל המקלה, על כל התזמורת, על כל ההרמוניה שיש בבריאה. אם אתה תשמע פעם את הצליל של העציץ, אתה רואים מאחורי יש עציץ, הוא מנגן. אם יש כלי מסוים, אתה תוכל לשמוע את הנגינה שלו, וזה צלילי גן עדן.
הם שרים, הם מנגנים. ואתה צריך להבין, אתה צריך ליצור בבריאה בין הכבשים לבין הבהמות, לבין הדשא, לבין הערים. כולם בהרמוניה אחת, ואתה חייב לדעת לנצח. לנצח זה על התזמורת. לדעת איזה כלי, איזה צליל, יביא בסוף את אותה גאולה מיוחלת. שזה תהילים של דוד המלך. הוא מעלל את השם. הוא אומר, למנצח. כל דבר פותח ולמנצח. למנצח. תזכור שאנחנו צריכים את עטרת הניצחון. הניצחון במלחמה זה בקטנה. אל תתפתו לפתגם המטומטם הזה, אנחנו ננצח, כי אנחנו זה עדיין אני ועוצם ידי. אתה צריך להגיד, בורא עולם הוא זה שיעלה אותנו באתרת ניצחון. אל תשמחו לא על שרים, לא על רמטכ"לים ולא על גיבורים מעוטרים במדליות וצלשים. זה הכל שטויות. הגיבור האמיתי, לפי התורה, זה זה שכובש את יצרו. תלמדו לכבוש את היצר, להתמקד לתוך החיים הפנימיים של כולנו, שם תמצאו גם את הפתרון. השם יברך את כולכם, יהיה לכם לילה טוב, שמחה והצלחה וכל הישועות. ובעזרת השם, אולי גם בכל המועד, נעלה להר ציון ונראה מה מחכים לנו בימים האלה. קשה מאוד להיות בשמחה ממש, למרות שהתבטלו גזרות, אבל יש פה עדיין בעיות גדולות. שנכון שהשמחה היא מוציאה את הכל, אבל השמחה זה גם אותיות במחשבה. זאת אומרת, השמחה הפנימית, קודם כל תהיה בשמחה פנימית, לא להיות בעצב. כמו שאמרנו, הגאולה היא קודם כל פרטית, אישית. אז לכן, השמחה, זאת אומרת, אז אולי היה פחות שירים אתמול, כי ארנון עשה ברז ולא הגיע. יש דברים גם לא יותר חשובים מבורא עולם. פה אתה מבין, אתה מודד את האנשים, מתי הם איתך או לא איתך. אם הוא מרשה לעצמו בשביל כסף או בשביל כל דבר אחר, אם אתה לא יכול להגיע, שלח מישהו אחר במקומך. כי זה חלק מהשכר שאתה מקבל, והוא לא הבין את זה, אז הוא צריך למצוא מישהו אחר שינהל את התזמורת. אבל יש שמחה, בת שבע, יש שמחה, חלילה, אנחנו כולם בשמחה, וחשבתי שאחרי שהתבטלו הגזרות שהיו אמורים להיות, אז נעשה, אבל חכי, אנחנו זזנו עוד שבוע, אמרנו, עד י' ד', בואו נחכה לראות מה יהיה. כן, סגר את הברז. אז קודם כל תהיו בשמחה פנימית, שלווה פנימית, אל תפחדו מכלום. אנחנו מספיק ערים לדעת לכל תרחיש מה, מה צופן העתיד. כתוב שלא ראיתי צדיק נעזב וזרעו מבקש לחם. אז זאת אומרת, אם אתה מחזיק תמיד את חזקת הצדיק או הצדיקה שבתוכך, אל תדאגו מכלום. הקדוש ברוך הוא ירחם, ישמור באופן אישי שמירה מיוחדת על כל האנשים הטובים האלה שעושים למענו. זה הבירור, זה הזמן, זאת הנקודה. השם ישמור את כולכם בעזרת השם. לילה טוב, בשורות טובות.